עידן עמדי. פשוט כבוד גדול שאתה פה, איזה כיף. כיף להיות, האמת שגם, בשבילי זה אירוע חדש קצת, אני לא מתראיין כמעט בכלל. אני יודע. במשך שנים. ממש מעריך את זה, וכיף גדול. אוהב אותך מרחוק המון זמן כבר. איזה כיף לשמוע. אתה שנים כוכב ענק בישראל, ובמלחמה הפכת לאיזה סמל. יש לך הסבר לדבר הזה, לתופעה הזאת? למה זה קרה? למה אתה? אני חושב שיש צברי בקבוק כאלה, בכל דבר, זאת אומרת, בכל דבר שאנחנו עושים בחיים. אתה עושה צעד ועוד צעד ועוד צעד, ואז מישהו, מתי שהוא מבחין בזה. זאת אומרת, כשהגעתי למלחמה כבר הייתי, אתה יודע, יחסית בקצה גיל המילואים, 36, אבל כל השנים הייתי סביב המילואים, שומר על כושר. באיזשהו שלב עברתי אפילו לעשות מילואים מיחידה סדירה בקומנדו, אז גם שמרתי על עצמי צעיר מתוך המערכת. ופשוט כשהמלחמה קרתה, אז כבר הייתי יחסית בתוך המיליה הזה, וזה היה, אנשים מסתכלים על זה מבחוץ, אומרים, זמר, יצא למלחמה, זה נראה להם הזוי. בשבילי זה היה מאוד טבעי. כן. ואני חושב שזה פשוט איזה צוואר בקבוק של כל מיני דברים שקרו, גם להיות אדם מוכר, גם להיות במילואים הרבה שנים, ובסוף יש לזה פרופיל תקשורתי, והתקשורת בימים האלו ניסתה לדלות כל מידע, או כל תמונה, או כל דבר. אז זהו, אני מאמין בזה, שזה פשוט כל מיני... כן, אני מבין לגמרי. משהו רגע שאני חושב שצריך להבהיר אולי למאזינים, רק את הנקודה שבה אתה נמצא בחיים, ובגללה קרה כל האלבום הזה, שיש בו הרבה למה להיכנס, שאתה בעצם היית במלחמה בעזה, ובעצם חטפת שם אחד האירועים הקשים שהיו אפילו במלחמה, ויצאת בנס, אפשר להגיד, איבדת שם אנשים, והיית בשיקום המון המון זמן. שם למעשה גם האלבום הזה נכתב, במהלך השיקום. נכון. טוב, יש פה אז הרבה מה שאני רוצה לשמוע עליו, אז כמה שאתה רוצה לחלוק, אני אשמח לשמוע. כן, יכול להיות גם שאני טיפה אתרגש, אל תיבהל מזה. להפך, אני פה עם הטישואים מוכנים, בשבילי. כן, זה אירוע שאני, זאת אומרת, מבחינתי הוא עוד לא עבר, זאת אומרת, אני ממש... עוד עובר אותו. עוד עובר אותו, ממש חי אותו יומיומי. פיזית גם. גם פיזית, וגם... טוב, עכשיו זה לא חוכמה, אנחנו רגע מה-7 באוקטובר עוד פעם, אז כל הרגשות גם כל הזמן צפים וזה. אבל כן, זה שנתיים... מטורפות, קשה לי באמת להגדיר אותם במילים, כי זה מצד אחד הדבר הכי נורא שעברתי. מצד אחד, מצד שני, קשקשנו על זה קצת לפני שהמיקרופונים נפתחו, על הרגע הזה של המוות. זאת אומרת, אני נפצעתי, נכנס לי רסיס ממש פה מהגרון. אז... לשמחתי, רופא של 669 הצליח להציל אותי, אבל היו שם כמה דקות של מוות. אני התעוררתי רק יומיים אחרי זה בבית חולים. אז למה אתה אומר דקות? כי אני חוויתי את זה ככה. מה אתה אומר? היית כאילו ערני בשלב הזה? ואתה הבנת והפנמת שזהו. זה קצת מוזר להגיד שזהו. זו תחושה, זו הייתה התחושה הכי טובה שהרגשתי בחיי. תחושת נחת. ואני אומר נחת זה קצת גם להוריד מזה, פשוט אין לי מילה טובה יותר. ברור, אני מבין. פשוט ברגע אחד כל מה שנראה כמו צרה פשוט נעלם. אין צרות. הדבר שאנחנו מפחדים ממנו כל החיים, הכאב הזה של המוות, הוא פתאום הופך אתה מבין שזה אוקיי. זה לא מה שסיפרו לי, וגם בדיעבד לי זה נתן נחמה מסוימת על כל מיני מראות שראיתי במלחמה. אתה יודע, גם חובש, יצא לי לטפל בפצועים, יצא לי לפנות, לא עלינו, אנשים שהיו ברגעים האחרונים ונהרגו. אתה גם מפקד. כן. שזה עוד נגזרת. זה עוד איזה לר. עוד לר. ברור שזה נכפה עליך, התפקיד הזה, אבל אתה הופך להיות משהו שזה בא לידי ביטוי, כמובן גם באלבום החדש וגם בשירים, אבל עוד מפעם, משהו בך
מקיים את הישראלי היפה, מה שנקרא ביותר. וואו. תשמע, אני לא יודע אם זה תמיד היה ככה, זאת אומרת, אם ככה ראו אותי. ואחד הדברים שאולי אמרת קודם, זה מורכב לך, נראה שזה מורכב לך, זה פשוט מורכב לי שאנשים מגדירים אותי. זה בעיקר מה שמורכב לי. ואני קצת לא אוהב להיות בתוך מסגרות שאנשים שמים אותי בהן, כי אז אתה פתאום יכול להגיד משהו אחר, ואז יגידו, אבל חשבנו שהוא ככה. ושזה משהו של לשמור על עצמך עצמאי, בטח כאומן או מישהו שכותב שירים, אז אם בא לי לכתוב על השירות, או על אובדן, או על געגועים, אני אכתוב את זה כי בא לי. ואני פחות מאפשר, יודע מה זה לא נכון, אני יותר מאפשר היום לאנשים, תגידו מה שאתם רוצים, תגדירו אותי איך שאתם רוצים, אני פחות לוקח את זה לעצמי. כן. זה גם בתוך האלבום, בתוך השיר אפילו בסופרמן, יש לך משפט לי הסביר הרבה מאיך שאתה כנראה אולי פועל, בטח היום, אבל שאתה כבר לא מפחיד אותי למות, יותר מפחיד אותי לא לחיות. כן. זה די זה גם, נכון? זה, בכלל, השיר הזה הוא, אתה יודע, אם אתה רוצה נצלול מאיפה הוא הגיע, אבל זאת אומרת, אני בא מבית שיש בו אבא נכה צה"ל, אבא שלי נפצע בעזה, 10 קילומטרים מאיפה שאני נפצעתי, שהייתי בן 5, ובאיזשהו מקום שלא הייתי מודע אליו, זאת אומרת, גיליתי רק בגיל 30 שהתנהלתי בחיים על פי החוויה הזאת. אבל גדלתי להיות ילד כזה, אתה יודע, גדול מימדים, קארט... כן, היית טקוונדואים וכאלה. טקוונדו, אגרוף תאילנדי, כל החיים סביב הדבר הזה. זה רק, סליחה שזה טיפה זה, אבל פשוט עניין זה קשור ללחימה? הסיבה שהלכת לדברים האלה? או קשור למשמעת? אני חשבתי שזה עניין של הכיוונים האלה. אני חושב שזה לא יודע, המוצר לוואי שקיבלתי מזה, אבל היום שאני חוזר אחורה ושואל את עצמי, כולם הלכו לכדורגל, כדורסל, וזה, מה אתה חיפשת שם? אז נראה לי שזה ביטחון, זאת אומרת, לדעת, כאילו, אולי זו הבנה עמוקה של ילד שאתה צריך לדעת להגן על עצמך. כי תראה את אבא שלך, שהוא הדמות הכי חזקה שיש, ותראה מה קרה לו, ואולי אתה צריך ללמוד להגן על עצמך. וככה גם הגעתי לצבא עם המון קשיים, כי יש אבא נכה עושים קצת בעיות, ואחי היה לו תש מאוד גבוה, זאת אומרת, כל הזמן בבית. אז סופרמן, אני חושב שאם כבר אנחנו הולכים על שורת מפתח מבחינתי, זה בבית השלישי שאני אומר, על אותה אישה שראתה בתוכי כוח על, שהוא גם קביים, גם כנפיים. כן. והרבה פעמים אנחנו כאילו, לפחות אני, אמרתי לך, באיך שהתנהלתי עם החיים לפני הפציעה הזו, או כמה שנים לפני זה, מה שיש לי יתרונות שלי, אני מבליט אותם, חסרונות שלי, אני דואג שלא יראו, ואז יצא גם התדמית הזו, שכולם אומרים, הוא טוב בהכל, הוא זה, בדיוק, אני חושב שסופרמן בא להגיד, לא. אני חשבתי גם שסופרמן אומר את זה לעצמך. אתה אומר לעצמך, אני לא סופרמן. ממש ככה. כן. ממש ככה. זה לא לנו כתדמית. כן. אבל הנה, אתה עכשיו בא להתראיין, אולי נהרוס. אז לא, אנחנו נשמור על התדמית. אבל אז אני רוצה להתקדם לעוד כמה עניינים משירים באלבום, כי זה דרך נראה לי מעולה להבין את כל מה שעבר עליך. אני גם שמח, זה יצירתי ואני איתך. מעולה, אוקיי, אז קודם כל, שיר פשוט דור המבול. זה משהו שממש מרתק אותי, כי אני מתעסק בזה בערך גם בפודקאסט, בהרבה מובנים, מתעסק עם אנשים בלהבין מה קרה לנו ספציפית, ואתה פה מדבר ישירות אלינו כדור המבול. אתה יכול להרחיב את מה זה בעצם להיות דור, ולמה רק עכשיו אתה רואה את זה, זה בעקבות המלחמה, אתה מבין את זה. כן. וואו, אתה טוב. לא, באמת, לא ציפיתי לזה, כי זה קצת גם שירים למטיבי לכת, אבל... כל האלבום האחרון הוא אחר. למטיבי לכת. דור המבול הוא היה כזה על רצפת האולפן, במחשבות אם לשים אותו בפנים או לא. מה אתה אומר? כן. פתיע. כי המסר שלו בסוף, בקצה, זאת אומרת, יש שם ניגון חבדי שלקחתי אותו מתוך... אותו חסיד שהלחין את הניגון הזה, זה על קבר אמו.
ובעצם איזו בקשה מאלוהים על... אני מבין שהרע הזה מגיע אליי, תעשה שיהיה ברחמים ולא בדין. אני חושב שדור המבול זה ההבנה שאנחנו דור שחווה הרבה דברים מאוד מאוד מוזרים, הרבה פרעות, מגפות, הרבה... העיניים שלנו נפקחות גם בעל כורחנו, זאת אומרת, גם אם לא נרצה פתאום בינה מלאכותית, כאילו הכל מושך אותך לנסות להבין מה לעזאזל קורה פה, אני לא יודע אם אתה ככה... חולק איתך את התחושה? כי בוודאי. אני אמרתי לך, אני סיני מזהה סיני, אומרים אצלנו, אז אני כאילו מכיר גם את העולמות שבהם אתה מתעסק, אז זאת אומרת, אני מרגיש שיותר ויותר אנשים מתעוררים להבין שאוקיי, זה חריג. אני לא יודע בדיוק למה, אבל התחושה היא חריגה, שפתאום המים הם הרבה יותר שייקי, ובעצם דור המבול אומר, זה בכל מקום. זה שאני נכנס לשיר לבת שלי שיר הרס ולהקריא לה סיפור, ושאני בים עם חברים וזה, אני מזהה פתאום את הקידוד הזה של המטריקס מבין החרקים, אז זה. רגע, אבל מבול מדבר גם על אסון. אנחנו דור גם... אני הבנתי את זה גם ככה, מבול נוח אפילו. שכזה יש דור, זה נורא חוזר על עצמו בטקסטים עתיקים בעיקר, שמשהו מגיע ופשוט מציף את הדור הזה, ואפילו מנקה אותו, והרבה פעמים זה אולי כי חטאנו. כן, הנבואה בעצם היהודית, היא אומרת, נכון, שנבואה יכולה להגיע בשתי דרכים. או ברחמים או בדין. ואם אנחנו נהיה זכאים בדין, אז זה יבוא דווקא ברחמים, זאת אומרת, לא יהיו כל כך הרבה פרעות וזה, ואם אנחנו לא, אז זה יגיע הבנתי. בצורה הכי קשה שיש. ואולי זה באמת החידוד, זאת אומרת, נשאר שם, זה דור המבול, זה להגיד הרבה אני, זה לשכוח למה ומה בכלל המהות. וזה כאילו גם איזה ראי, אני חושב על מה שקורה לנו בכלל כאנשים. זאת אומרת, דווקא זה אני לא אומר כביקורת כלפי חוץ, גם לעצמי. אנחנו יותר ויותר מתעסקים בעצמנו, באגו שלנו, באיך אנחנו נראים כלפי חוץ, בלהבליט כל הזמן את המקום הזה שאנחנו טובים, ראויים. מלא שאלות. אז גם העניין של רק פיזי, שאתה עוד עכשיו עובר את זה, רק בא לי להבהיר שאתה נושא כרגע בתוכך רסיסים עדיין, נכון? כן, הרבה. הרבה? עשרות רבות. עשרות, מאות, לא יודע, משהו כזה. טוב, אז זה כאילו התמודדות פיזית שאני אפילו לא יודע איך להתחיל לתאר, אבל הדבר הזה שדיברת עליו של הרגע המוות הזה, גם עוד מילה שאמרנו לפני שהמצלמות יפתחו, זה את המילה פסיכדליה. כן. שאמרת שגם משהו שם מתחבר לדברים. כן, אני לא יודע כמה מאזינים הם בתוך ההגדרות וכאלה, אבל זה ממש, זאת אומרת, היום כבר המדע יודע להגיד שזו חוויית DMT קיצון, זאת אומרת, במכפלות של... ברור. אולי יותר. כן, אני לא יודע בדיוק מה זה, כי עוד פעם, לא רוצה להיכנס סתם למנגנונים, כי אני לא מבין אותם עד הסוף, אבל DMT מאוד קשה לבדוק בגלל שמטאבולית זה נספג מאוד מאוד מהר, אבל אחרי אתה יודע, אחרי הפציעה פתאום התחלתי ללמוד על העולם הזה, והבנתי שזה מה שחוויתי שם, ובגלל זה גם תחושת האופוריה המשוגעת הזו. זה אני אשמח עוד לחקור את זה, כי זה לגמרי, וזה העולם שלי לחלוטין, וזה אני ממש אשמח לדבר על זה, אבל בוא נשאר רגע בחוויה יותר ארצית קצת, אבל של לעבור את הדבר הזה, ולראות את הדברים שראית וזה, ומה גם להתעורר פתאום בבית חולים אחרי זה, איך זה בכלל היה. כשאתה מתעורר, הכאב מתחיל. ידעת הכל על מה שקרה בכלל, או שאפילו לא הבנת מה קורה? הבנתי שאני הייתי בטוח זאת אומרת, אפילו לנו מטען. אני שומע כמובן, עוד פעם, לפני שאני ער, אני שומע את כל המסביב, את כל הצעקות, אני עוד לא יודע אם אני בכלל שלם, ובעצם, תראה, פה כבר יש כל מיני השלמות, כנראה שגם המוח עשה, כי אחרי שהתעוררתי גם מפוצץ בתרופות, וממה שאנשים אמרו לי, שגם פה זה מעניין, אז
זה מצד אחד, אחרי שהראו אותי, זה נורא לשמור על, לא יכולתי לדבר, צינור הנשמה וזה, לשמור על בדיחות, מספר להם בדיחות עם הידיים וכל מיני דברים כאלה. זה מנגנון שכאב לי לשמוע, שזה מה שעשיתי. באמת? כן, מאוד. שהוא כל כך טבוע בי, גם שברגעים הכי קשים אני מנסה לשמור עליהם ממקום ריצוי כזה, אתה רוצה שהם יחוו טוב, ולא משנה מה אתה... שהם ידעו שאני בסדר. שהם ידעו שאתה בסדר. כן. וואו. וכמובן ניסיתי לשאול, עוד פעם, היה לי רסיסים בעיניים, זה אירוע קצת מורכב, אבל ניסיתי לשאול אם אני שלם, וממש אשתי וחברים עברו לי ממש על כל הגוף עם הידיים, כדי שאני ארגיש שאני שלם. וזהו, והכאב מתחיל שם, כי לאט לאט אתה מתחיל להוריד מינונים, לאט לאט בודקים מה אתה כן מרגיש, כמה המוח נפגע, כמה הגפיים נפגעו, יש לי רסיס בעמוד שדרה, כמה עמוד שדרה נפגע, יציבה, זה... טפו, נראה אני עובד בזה בלהראות שהכל טוב, כדרך חיים, באמת, נשבע. כן, אני מבין. אבל גם יש פה נס, לדעתי. יש פה נס משוגע. זאת אומרת, הרסיס הוא עדיין תקוע לי בחוליה, והוא 2 מילימטרים מחוט השדרה. זאת אומרת, יכולתי בקלות או למות או להיות משותק. ואני מתנצל על הכיוון האולי רגיש יותר, אבל אתה באמת היית מפקד באירוע הזה. כן. הלכו שם אנשים. כן. אני טועה כמה להיכנס לעניין. רק בחוויה האישית שלך בעיקר, זה מה שמעניין. בגלל זה אני אומר, זה הרבה יותר מורכב מזה. זאת אומרת, אותו מבצע שבו עקיבא וגברי נהרגו, אז למעשה קיבלנו פקודה לבצע אותו בלילה שלפני. כבר נכנסנו לרצועה בלילה שלפני לבצע את המבצע הזה. באיזשהו שלב אנחנו מקבלים פקודה מלמעלה של להכין את כל המנגנונים, להכניס את החומר, אבל לחכות עם היזימה. בעצם פיצצנו שם את המנהרה הכי גדולה של חמאס, שגם היה שם מחרטת טילים, ארוכי טווח. ובשלב הזה, אנחנו 2 בלילה בערך, אנחנו מתחילים לריב, ממש בשטח. הצוותים, אנחנו 3 צוותים, אנחנו מתחילים לריב אם לבצע את זה, כי אנחנו גם מבינים שיש פה סיכון לקוחות, חומר כזה, אם חלילה בא מחבל, מפעיל את זה מבפנים, אנחנו בבעיה. ואחרי ריבים אני מחליט שהצוות שלי לא מבצע, אנחנו יוצאים מהרצועה. מה אתה אומר? כן. יוצאים מהרצועה? יוצאים מהרצועה. אנחנו מגיעים לאופקים בשעה 6 בבוקר, 5 בבוקר, נכנסים לסקה, שעוד בלי מקלחת, בלי כלום, נורא כועסים גם אחד על השני, המון אמוציות. וב8 בבוקר לדעתי, מקבל עוד פעם טלפון של תיכנסו תבצעו עכשיו, כאילו אין כעס על מה שהיה אתמול בלילה, שלא ביצעתם, תיכנסו תבצעו עכשיו, ואנחנו שואלים אם התנאים השתנו, לא רוצה להיכנס פה יותר מדי לפרטים, ואומרים לנו שכן, וזהו, אנחנו נכנסים לבצע ומגלים שזה אותו כאוס שהיה בלילה. אחד הדברים שאני כועס על עצמי זה שלא היה לי את המקום הזה בבוקר להגיד, אנחנו פשוט לריב על זה ולא לבצע. מקום, אתה מתכוון את לא ידעת, לא רצית משום מה עשית את זה אחרת. כן, אני חושב שגם פה, אתה יודע, אנחנו נכנסים שנייה לניתוחים כאלה פנימיים, אז זה מקום כזה שגם קצת דיברו לאגו שלנו כלוחמים, ואמרו, אתה יודע, זה מבצע דגל, כזה. הכעס, זה משהו שאני יודע, אני גם כן, הייתי קרוב מאוד, לא אפרט פה, למוות של חייל לאחרונה. והכאב בא לידי ביטוי ככעס נורא מהר. ונשמע שיש לך כל סיבות בעולם לכעוס. אז בעיקר על עצמי. כן, זה בעיקר על עצמך? אתה יודע, אני בטיפול, אני כל הזמן כזה בשיחות עם הפסיכולוגית שלי, כל הזמן אני מנסה להכניס לי אתה יודע, להגיד לי, תשמע, זה מלחמה, יש כאוס במלחמה, יש החלטות שלפעמים קשה לעמוד בפניהם, וכל הזמן אני אומר לה, אין שום דבר כמעט שתגידי, שאם יכול לקחת ממני את התחושה הזו, והסיבה היא שבלילה לפני, ידענו לחדול את זה.
ואם ידענו לחדול את זה, זאת אומרת, נגיד את זה כבדיחה, יש את הבדיחה הזו של ההוא שהוא בים, ומתפלל לאלוהים שישלח מישהו שיציל אותו, ומגיעה ספינה ואומרת לו, בוא, הוא אומר, לא, אלוהים יציל אותי. ומגיעה עוד ספינה ואומר, אלוהים יציל אותי. זאת אומרת, באינטואיציה שלנו, זה ברמה שיש חיילים שאני משאיר באופקים, אני כותב להם מכתבים בבוקר של זה, כזה פתקים כמו של זה, אני כותב לו, אחי, הייתי שאתה עייף, אני מבקש שלא תצא זה, תתעורר, אל תתעצבן שלא זה, כאילו. וואו, טוב, בדיעבד זה על גבול הקל להגיד, מבחינת כאילו איפה היית ואיזה, כן. כמה לחצים הופעלו וקשה לשפוט בתכלס. אבל מעניין אותי טכנית רק, לפני שהם מתקדמים גם לזה, שפשוט זה בעצם סירוב פקודה? זה ממש היה על גבול לאמרות שמע, פי? אני לא יודע איך לקרוא לזה ואיך להגדיר את זה, אבל אני מודה, אני מעיד גם על עצמי, אני לא בן אדם שמקבל מרות בצורה הכי פשוטה. כאילו אני מחויב לאנשיי באמת ברמה הכי מלאה, ואולי זה גם... כן. סורי. אולי זה גם הקושי בלהקל דבר כזה, זאת אומרת, לאבד את עקיבא וגברי, עקיבא זה איש מופלא. גם גברי כמובן, אבל עקיבא ממש גדלנו ביחד, התקבלנו ביחד לצוות, זה אירוע... ברור, ואל תתנצל, אני ממש ברור. רק עניין, זה בסדר שאני אשאר בזה עוד מילה? איך מתמודדים עם האחריות? אחרי, לפני, מה... דווקא היום. היום? תראה, זה לא... זה מנגנון שונה מפציעה פיזית. יודע מה, אולי לא כזה שונה. אולי בדברים שנפגעו לצמיתות. זאת אומרת, יש לי כמה פגיעות שהן לצמיתות. אז זה כזה ללמוד לחיות לצד זה, ואיפה המגבלות שלך, ואיפה אתה לא יכול, באיזה מקומות אתה עוד לא יכול לגעת. אז אני כזה... הנה, אנחנו כמעט שנתיים מהאירוע, זה פעם ראשונה שאני מדבר על זה, זאת אומרת, בצורה פתוחה, זה... שוב מעריך מאוד. לאט לאט. מבין לגמרי. לפני שאנחנו נתקדם לעוד דברים באמת בשירים מהאלבום הנוכחי, בשביל להבין גם עוד יותר דרכות האירוע, פשוט אני לא יכול שלא להתייחס רק לשיר הגדול, כאב של לוחמים, כן. שמקבל תוקף חדש. כן. הוא היה חזק לפני, הוא כבר היה משהו שהייתי יכול להציע כהמנון למדינה, ועכשיו נראה לי עוד יותר. תשמע, אני כבר חווה אותו כל כך אחרת גם, זהו, זה... אתמול הייתי בהופעה, ובדיוק, והיה דדי שמחי בקהל. זאת אומרת, אז פתאום להקדיש את זה... די. בכלל, לבן שלו, אתה יודע. חשבתי על זה אתמול, שהתחלתי לשיר, הבן שלו היה בן 5. אז... כן. אני לא חושב שאי פעם מישהו הצליח לזקק את התחושה הזאת של לוחם שנשאר בקרב גם כשהוא חזר ולא יעזור כלום. את לא מבינה כבר כמה? כן, פציעות שקופות. שקופות, כן. אני חושב שזה התמלול הכי מדויק של הדבר הזה. וזה מדהים שבכלל לא התייחסתי לעצמי ככזה אז. זאת אומרת, כתבתי את זה. זאת אומרת, אני בכלל... אם תרצה ניכנס לזה, אבל אני אשמח ממש. כל נושא הפוסט-טראומה וההגדרות עוד פעם, והסטיגמות שיש בנושא, ראיתי איזה סטנדאפיסט אמריקאי, הוא אמר את זה יפה, פרפרזה לגמרי, אבל לפני 100 שנה קראו לזה חוויית קרב, אחרי זה הפכו את זה לטראומה, דחק, משהו, ועכשיו זה נהיה פוסט, אתה יודע, הרחיקו אותך מלהבין לגמרי. במה מדובר. אבל בסוף זה אנשים, אם אני רוצה רגע לשטח, אני לוקח חוויה דווקא של מילואימניקים, זה אנשים שנלקחו מלהיות מהנדסים, מלהיות במשרדי הייטק, מלהיות נגרים, וביום אחד נשלחו לתוך התוהו ובוהו של לראות, אתה יודע, גם אזרחים הרוגים, בכלל מי שעבר בדרום בימים הראשונים של המלחמה, או היה בכפר עזה ובארי, זה
זה חוויה ששום, כאילו, אין נפש שיכולה להכיל את הדבר הזה מבלי שתישרט. ואני חושב שחשוב לדבר על הדברים כפי שהם, ולא לתת להם, יש לו פוסט-טראומה, ואז זה קצת, אתה ישר... חד משמעית. בגלל זה אני גם חושב שהשיר כל כך חזק, כי הוא לא אומר את ה... בדיוק. הוא לא עושה אבחון עכשיו לאף אחד. תודה. הוא מדבר על משהו שבאמת אנושי נורא, ממש אפשר גם להבין את זה גם אם אתה לא. ממש אפשר, אני לחלוטין מבין את הגבר שישן במיטה ליד אישה, שהוא לא יודע אפילו איך להתחיל להסביר לה משהו. בדיוק. זה לפעמים אין לך פשוט, אתה לא מוצא אנשים שמבינים את החוויה, ובמובן הזה, כמה שזה נשמע זוי וטרגי, מה שאני אגיד עכשיו, אנחנו מדינה שחוותה טראומה, ובגלל זה גם יכול להיות שיהיה לנו יותר קל לעזור בריפוי, להתחיל בריפוי, כי הריפוי פה הוא לכולם. זאת אומרת, בבוקר 7 באוקטובר 23, אין אדם שלא פחד על ילדיו, או על משפחתו, או על מכר שהוא מכיר. פחד זה העניין, אתה אומר. הפחד, להרגיש תחושה ש... פחד קיומי. כן, תחשוב, לדעתי, פעם אחרונה שאנשים חששו אם הם יגיעו ליום הבא, לא יודע, זה אולי 200 שנה, 250 שנה אחורה, שאתה מתחיל את הבוקר, ואתה אומר, אני לא יודע אם אני אגיע... לגמרי. אולי אפילו יותר. ואני חושב שהשביעי באוקטובר, אולי אפילו השמיני, התשיעי, זאת אומרת שהתחילו לצאת יותר ויותר תמונות, והתחלנו להבין את גודל הטבח ומה היה שם. אז אתה יודע, אפשר להיכנס לזה, המערכת הסימפתטית שלך, ומה זה אומר, ומה קורה לגוף, ומה קורה למוח, אבל אנחנו בטראומה לאומית אלימת. ואתה אומר אבל שרק עכשיו אפשר להתחיל להחלים, אתה מתכוון, כאילו זה אומר שהיינו עוד לפני באיזושהי בעיה. היינו בהדחקה, לתחושתי. אנחנו בכללי, כאילו, תמיד רצינו להיות אירופאים במרחב, כאילו, תחושה כמו שאני מרגיש את זה. ברלין על הירקון, מה שנקרא. כן, וילה בג'ונגל, יש 1001 הגדרות לזה. ואז להבין שאתה פשוט בג'ונגל. אתה חושב שאנחנו מבינים? יש ויש. יש ויש. משהו שיותר אפילו כיוון אחר של אותו עניין, אתה אמרת שיש לנו בעצם את האפשרות להחלים, כי אנחנו עכשיו יכולים להסתכל יותר למציאות מצד אחד בעיניים, מצד שני אנחנו נחשף משהו פגוע שלנו, שרק ככה אפשר... קבוצת תמיכה יותר גדולה. זאת אומרת, כן. אתה בקבוצת תמיכה שכולם הם פגשו בטראומה הזאת באיכשהו, ואני פוגש הרבה חבר'ה פצועים, אז אני גם מרגיש שהיכולת שלהם לבוא היום ולדבר, ושהם לא מרגישים ששופטים אותם, שהם לא מרגישים לבד, היא הרבה יותר גדולה מלפני. באמת? כן. וזה דבר חשוב. ממש. אתה עושה כל מיני מפגשים כאלה עם אנשים פצועים, ומגיע למקומות ספציפיים. כן. אז כן, באירועים כאלה, אתה שומע מהם שזה השתנה מפעם? כן. מה אתה אומר? שהמצב הרבה יותר טוב, זאת אומרת, אם ניקח את עולם הנגישות, שהוא, נגיד, הם מרגישים שיש עוד מה לעשות וכו', דווקא בעולם הזה, לא יודע איך לקרוא לזה, אבל החברתי, האזרחי, של אנשים שמגיעים לבתי החולים, או לחוות הטיפוליות, אז אנשים הרבה יותר פתוחים לבוא ולשמוע. איזה מעניין. כי אני חושב, בגלל שזה נגע בכולם בצורה כזו או אחרת, אז יכולים יותר להבין ולהתחבר לחוויה, וזה לכשעצמו הדבר מרפא. חד משמעית. מה עם ההקשר של להיות איש תרבות? זה אולי מילה קלה, אבל אתה יודע, כזה, אתה שם בשל תפקידך, אתה חושף אותנו לדברים כאלה בתוך עצמנו בצורה אחרת, שהיא באה בדלת האחורית אולי. אז אולי יש לך חלק בתהליך הריפוי הזה גם בהקשר הזה. זה מחמיא לי, אני לא מסתכל על זה, אני לא מסתכל על זה ככה. אני כותב... שנייה אחת. בטח. אני כותב כי זה מה שאני מרגיש שאני יודע לעשות, והדרך שלי לבטא את עצמי, וגם יש לי חוק עם עצמי שאני כותב לאדם אחד. זאת אומרת, אני מדמיין אדם אחד, יכול להיות בן משפחה, או אהובה, או לא משנה מה. אבל לאדם אחד, אני לא כותב לאיזה
מעניין רק כי מכתב לילדים. בדיוק, מכתב לילדים, נגיד, הוא התחיל, הגעתי הביתה בפעם הראשונה שיצאתי מהמילואים, התחילת המלחמה, וכזה, אני לא יודע אם אתה זוכר, כל התקופה הראשונה הייתה כזה הורים שבאים לקחת את הילדים מהבית ספר או מהגן, זה סרטונים סופר מרגשים שאתה שלולית, וכזה הרדמתי את הבת שלי, ואחרי שהיא נרדמה, הוצאתי את הטלפון, כתבתי כאילו צוואה, ממש צוואה, כאילו. מה אתה אומר? כן. והצוואה הזו, זאת אומרת, יש גם בן אדם שנבחר, שישלח את זה, ורמות... רגע, אני נתתי את השיר הזה כדוגמה לזה שמדובר פה ברבים, זאת אומרת, זה לילדים, אבל אתה בעצם מדבר... זה לילדיי, כן. כן, אבל אני הרגשתי, אם יורשה לי, כן, שיש פה מסר מהשיר של... אתה מדבר גם לעם פצוע. נכון? זה מין משחק כזה עם... אני אומר לך, לא, אפילו לא לרגע חשבתי על זה. מה אתה אומר? כן, והיום גם לקחו את זה לחטופים, אבל בסוף... כאילו בחוויה שלי אמרתי לעצמי, אוקיי, אני גם הבנתי די מהר שאנחנו מתעסקים במשהו שאחוזי איך נגיד את זה בצורה לא דרמטית? האחוזים... אפשר גם להגיד דרמטית. לא לרעתנו, אבל הם 50-50, זאת אומרת, אנחנו מתעסקים בסוף במנהרות, בלפוצץ אותם, אנחנו, כמעט כל פיר שאתה מגיע, אתה צריך לנקות אותו ממטענים, אתה שומע כל הזמן סביבך לוחמים שנהרגים, וזו הייתה איזו מחשבה, זאת אומרת, אני שנים כותב, אבל יש לי רק ילדים קטנים, זאת אומרת, לא דיברתי אליהם אף פעם בצורה הזו, ושישאר ממני איזה משהו... וואו. כן. וממש צבא. ממש צבא. איזה... אתה כאילו עומד מאחוריה מעבר למה ש... היום עוד יותר. היום עוד יותר. כן. אני הבנתי ממה שנאמר שם, שבין היתר יש 15 לילדים, שהמקום, דווקא ההפך משריון רגשי, הוא מה שאתם צריכים בחיים. כן, כל פנימי. כל פנימי. כל פנימי ברור. כן. זה פגיעות כזאת. כולנו, לילדים יותר קל לגשת לזה אפילו. זאת אומרת, ככל שאנחנו מתבגרים, אנחנו עוטים על עצמנו... מסכות ושריון, בטח. לגמרי. שזה בפני עצמו מדהים, אבל אני רוצה להחזיר אותך רגע לתוך עזה, ברשותך. למרות שזה נשמע נורא ועוד. אבל באמת מבחינת ביצוע המשימה, גם אמרת שאתה עשית... בזמן שעוד היית שם, יש גם, אמרת, חשבתי שעלינו על מטען, עוד לא הגענו אני אשמח שתספר ממש את מה שבפועל. יש סרטון שלך שאתה העלית כזה בסטורי או משהו, אם אני לא טועה, שכזה, ממש רואים אותך על גבול השרוף כזה, זה היה נראה, כן. לא הצליחו לזהות אותך. נכון. אז תיקח אותי רגע לשם רק, כי זה מרגיש לי ששרנו מאחורה. אז בעצם, אני אתן לך רגע את ההקדמה לפיצוץ, אז בעצם בכל אותו הבוקר, בגלל הרגישות ועומק המנהרות שחפרו שם, וכל המפעל טילים הזה, הזמינו תקשורת שתסקר את הדבר הזה. אנחנו כבר אחרי העבודה, זאת אומרת, מטענו שזה חומר נפץ מסוים, שאיתו אתה מתן את המנהרות, ואנחנו כבר בסוף. זאת אומרת, אנחנו עובדים ממש לייצר את הפתיל הראשי, אנחנו איזו מחרטה כזו בחוץ, ממלכדים אותה. מדובר על גדוד הנדסה, נכון? לא, במבצע הזה בעצם היו שני צוותים מיעלום, והצוות שלנו שזה הסיור, זה מקביל של הפלסר. פלסר, גדסר כאלה. כן. אוקיי. ולמעשה אנחנו ממש עובדים כבר על הפתיל הראשי, שומעים בקשר שיש חוליית מחבלים, ושטנק הולך לראות עליהם. הטנק שבעצם נותן לנו מעטפת של חיפוי. טנק יורה פגז אחד, אנחנו ממש, אני אומר לך, בסוף העבודה, 5, 10 דקות, 20 דקות כזה, לסוף העבודה. ואז, בום, אחרי שהוא כבר יורה את הפגז, זאת אומרת, פתאום 2 דקות אחרי יש בום נוסף, וזהו. הכל נעלם. ומה אתה יודע בפועל שקרה? אז
מה התחקיר הצבאי אומר? אני מצטער שאני נשמע קונספירטיבי, זה לא קונספירציה, פשוט אי אפשר, היה מאוד קשה לחזור למקום ולאסוף עכשיו כל מיני אמצעים פוריים, אז זו ההשערה הכי טובה שיש היום, זה שבעצם הטנק ירה פגז נוסף, היום, רוצה להיכנס יותר מדי לאיך המערכות של הטנקים עובדים, אבל כנראה היה איזה אילרוד בקנה, הוא פגע, מה אתה אומר? ההשערה שלנו הרימו את הפתיל כדי שהזחלים של הטנק לא יחתכו את הפתיל, העלו אותו לאיזה עמוד חשמל, ופשוט פגע בו ישירות. ובעצם זה מה שיזם את המנהרות. למעשה דוץ. סוג של דוץ. תאונה מבצעית. ואתה אמרת, אני לא רוצה להיות קונספירטיבי, אתה לא קונה את זה? לא שאני לא קונה את זה, כי בהתחלה, עוד פעם, התחקיר הצבאי אמר שהטנק ירה פגז על העמוד חשמל, העמוד חשמל נפל, והסוג של השראה חשמלית שהצית את זה, אבל לא היה חשמל בעזה באותה תקופה, זה היה נראה מוזר, ואז מכל מיני שיחות שעשינו אנחנו בין הלוחמים, בין הצוותים, הבנו שכנראה היה חשש שהטנק יעלה על הפתיל הראשי, אז הרימו אותו לגובה העמוד, וזה פשוט היה... מטורף. כן. ומה, אוקיי, אז גם, אני עוד שנייה נגיע לאחרי, איך זה להתעורר שם, וזה עוד, יש לי עוד הרבה שם, אבל עוד לפני, במה שהספקת כן לעבור בתוך עזה, ואפילו כולל המבצע הזה, שאמרת שאת רובו הצלחתם לסיים. כן. מה ראית שם שנשאר איתך חזק? תשמע, זו שאלה יהיה לי קשה לענות, כי באמת שיש כל כך הרבה דברים. משהו שנוכל להיכנס לעולמך בתור מאזינים, מה חווית, מה ראית? כן, אני חושב אני תמיד הייתי חושב על זה בהקשר של החטופים שנכנסים למנהרה. זאת אומרת, להיות... היום הטול הצבאי מדבר על זה שאתה נכנס למנהרה כצוות, זאת אומרת, אתה בשליטה, אתה צוות לוחמים עם כל הציוד, עם כל זה, שכל 6 דקות אתה צריך קשר, לא לחטוף איזה ורטיגול, קשר עם העל קרקע. אז לנסות להסביר למאזינים מה זה מנהרה, זה חום מטורף, צפיפות, צורת עכברים, חרקים, אבק קבוע. זו תחושה מאוד קלסטרופובית, שכנראה אנחנו טיפה צריכים להיות, אתה יודע, להיות שם לאורך זמן, זה טיפה יכול לשבש אותך. ברור. למה אתה היית צריך להיות בתוך המנהרות בפועל? כי בעצם הדרך שבה מחדירים את אותו חומר נפץ, אתה צריך בעצם להיכנס פנימה, ויש לזה, עוד פעם, לא נכנס. וזה ממש אותם, סתם כי אמרת חטופים, אפילו לא לגמרי, הלכתי שם, אבל זה אותם מנהרות שגם אפילו חטופים היו בתוך כאלה. יש מנהרות שממש ידענו, זאת אומרת, לפני שבוע היו כאן חטופים, כן. סורט. וראית אבל משהו ברמת כזה שינה את דעתך על המציאות וכאלה? אתה יודע, אני גם, קשה שלא לעשות רק את החיבור לפאודה. שאתה, אתה יודע, עולם ומלוא של הבדל, אבל אתה יודע, יש משהו... תראה, זה גם לא הפעם הראשונה שלי בעזה, זאת אומרת, מלחמה, כבר היו לנו חיכוכים בעבר. נכון, ברור. לא, זה פחות חוויה של פאודה, נדמה לי. פאודה זה... כן. זה מגניב. זה מגניב, בדיוק. זה מאוד מאוד שונה. נראה לי, אתה תצטרך לשאול פה יותר ספציפית כדי שאני אתכוונן. בטח, דווקא רציתי להשאיר לך את זה שתאכל מה שאתה רוצה, אבל אז בוא לפני פאודה, פשוט בהקשר של מה ששמה, שבעצם, אתה יודע, בתור לוחם, להסתובב שמה בתוך כאלה מקומות, זה נראה לי הדבר הכי משנה הסתכלות על המציאות, של איפה אנחנו נמצאים, אפרופו וילה בג'ונגל, בשונה מאיתנו, אנחנו לא, אתה יודע, אנשים שלא עשו את זה, רואים עדיין, יכולים לראות אחרת המציאות, נראה לי. אני חושב, תראה, אני ירושלמי, בוגר דור הפיגועים אינתיפאדה. פסגת זאב, נכון? פסגת זאב, כאילו נולדתי בשכונת הכורדים, עברנו לפסגת זאב, כאילו ממש בתקופה שאמרו לנו, אל תעלו על אוטובוסים. כן. 2 חבר'ה שלי מהחטיבה נהרגו בפיגוע, כאילו, זה היה סביבנו כל הזמן, בדודה שנהרגה בפיגוע באוטובוס.
אז אני חושב שלאורך כל הנערות שלי וגם בגרות, הבנו שבסוף יש אנשים שהם לוחמי דת, אסלאם קיצוני, שרוצים להרוג אותנו. זאת אומרת, דווקא במובן הזה זה רק חיזק לי את זה. באמת? זה חיזק. חיזק לי שזה לא השתנה. אני כן יכול להגיד שהייתי, לא יודע אם להגיד מופתע, אבל הרמת אכזריות בטבח, היא נגעה בי במקומות שהם מורכבים ליד היום. זאת אומרת, אתה בתור אחד שגם איבד אנשים קרובים אליו במלחמה, אני אומר לך, ביבסים זה משהו שהולך איתי יומיומי. מה אתה אומר? כן. למה ספציפית, אם אפשר? אני פשוט... אתה רווק, נכון? כן, כאילו, בזוגיות, בזוגיות. אך לא נשוי, כן. קורה משהו שנולדים לך ילדים. ברור. אני מעולם לא הייתי אדם דאגן או טרוד יותר מדי וזה, אבל כשנולדים לך ילדים, אתה ממש מבין את החוסר אונים, שאם לא תוכל להגן עליהם, זה הדבר הכי חסר אונים שיכול להיות. ובגלל זה אני חושב שהביבסים זה באמת אחד הדברים הכי... לשים את עצמך בתור הורה שחווה את זה. כן. וואו. מציף בי את הפחדים הנוראים ביותר, ואני חושב שזה צריך להיות לנגד עינינו, דווקא את זה אני אומר, כאומה, שזה מעבר לגדר, יש אנשים שעושים מעשים כאלו, לילדים שלנו. וזה התחדד לך. וזה התחדד לי. והעניין של הדת רק, שאמרת? מה פה? כן, בסוף... מה, אתה רוצה שניכנס לגיאופוליטיקה ואיך העולם הערבי מחולק היום, סונים, שיעים? בשביל זה יש אנשים אחרים. בדיוק, אני פחות, אמרתי לך, פחות אוהב להיכנס לשם. לא, גם אני לא, ברור. אפשר גם ממש לעזוב את זה. רק בגלל שאתה... אז אני אומר, כאילו, האסלאם הקיצוני והגישה שלו ליהדות, בכלל, עזוב, זאת אומרת, היום אנחנו רואים את זה ברחבי העולם, זאת אומרת, גם פיגועים אל מול העולם הערבי, המערבי זה... הסתכלות עלינו ככופרים. ולפני כמה ימים יצא זה של סינואר, ראית את הוראות ההפעלה של סינואר? כן, מטורף. של ממש... לעשות את כל תאנסו, תקרטו להם את הראשים, תצלמו את זה, תשדרו, זאת אומרת, ממש כאילו תורת הפעלה של טרור, כמו שהיית... זהו, נורא. אני שואל בתור לוחם, אתה מבין איך זה... אני חושב שכלוחם אתה עוד מגיע עם תחושת, יש לך אשליית שליטה, נכון? אתה כבר מגיע, כאילו אתה כבר על אפוד, אתה עם נשק, יש תחושת שליטה מסוימת. אני חושב שאמרתי לך, החוויה המורכבת היא לפני. אני אומר לך, זה מחשבות גם של בדיעבד, זאת אומרת שרצתי ב7 באוקטובר ליחידה, אני הייתי מסופח לפני זה ביחידה אחרת, זאת אומרת, שהיא יחידה סדירה. אתה יודע, נסעתי אני מגיע לש"ג, בסיס ליד ירושלים, שם אני מבין שאנחנו במלחמת העצמאות. זאת אומרת, אתה מגיע לש"ג, יש לך אפודים ונשקים ורימונים, והכל פרוס על הרצפה. זה עוד לפני קצת שהתחילו לצוף כל הסרטונים והתמונות. ואז חשבתי לעצמי אחרי זה, איזה אינסטינקט משוגע זה להחזיר לעצמנו את תחושת השליטה. הישר אתה רץ לבסיס, לשים עליך אפוד, לשים עליך נשק, לא רק מתחושת הגנה. כמובן שזה הדבר הראשון שאתה רוצה לעשות, אבל זה גם להשיב לעצמך את התחושה שאתה... את תחושת השליטה. יו, לא חשבתי על זה ככה בחיים. גם אני לא. לקח לי זמן לחשוב על זה ככה. תחושת שליטה. ואני חושב המון על האנשים בדרום, על תחושת חוסר האונים הזו. מטורף. אני רוצה דווקא לקחת את זה למקום שלה, אמרת על ילדים. כן. כי יש לך משפט, אם אני מקווה שאני מדייק, כן, פשוט לפני הכל, לפני שאתה זמר, לפני שאתה לוחם, לפני זה אתה אבא. כן. אז זה אתה מדבר על אותו אחריות שברגע שאתה, ברגע שזה קרה, ברגע שנולד לך ילד, משהו משתנה. בלי שאתה רוצה גם. זה ממש, אתה יודע, אני זוכר את הקטע שזה, פשוט נפל לי הסימון הזה.
לא ידעת למה אתה מגיע. הילדה שלי הייתה בת כמה חודשים, אני הולך איתם בעגלה, גרנו אז בהרצליה, ואיזה, אתה יודע, מכיר את האגזוזי טרור האלה שפתאום זה, ופתאום אני... וואו. חיה שצריכה להגן, ואני... עכשיו, זה פשוט קורה לך, זה בלתי נשלט. אני יכול ברשותך להפריד את זה לזה, כי יש פה עוד מרכיב, שזה, שלפני הכל אתה אבא, עוד לפני שיש לך ילדים אפילו, נראה לי, עליך ספציפית, נראה לי כקטע, אני יודע על עצמי, ואמרנו שסינים זה סיני, שאני, יש לי כזה מורק במשפחה, שאמא שלי אוהבת להגיד, שכששאלו אותי בגיל 3, מה אני רוצה להיות שאני אהיה גדול? אמרתי, אבא. כמו אבא, מה שהוא עושה? לא, רוצה את אבא. ונראה לי שאתה, יש בך משהו, אני מרגיש גם בשירים, אתה מדבר אלינו, כגם משהו במקום כזה. לאו דווקא אפילו, אני מקווה שזה מחמיא, למרות שלא התכוונתי בהכרח כמחמאה. אני לא, אני בכנות לא, כאילו זה מפתיע אותי שגם אתה מסתכל על זה ככה. וואלה. מפקד גם, אתה יודע. זה דברים שהתגלגלו, זאת אומרת, אני לא יודע. זה מורכב לי לחשוב על זה ככה. אני חושב שבקצה נורא תמיד רציתי להבין מה יש מעבר. אולי זה. של לחוות חוויה עד סופה, ואז אם גיליתי ששם זה לא מספיק, אז אוקיי, לצאת לקורס הזה ולנסות את הקורס הזה, ולעבור לשם וללכת ליחידה כזו, או לעבור חוויית חיים אחרת. זה אולי מקום יותר סקרני בכלל, לא קשור אני לא רואה את עצמי כאיזה אבא מלידה. אני מבין, כאילו, לגיטימי לגמרי, גם שאני שהייתי שם לא בכיוון, זה בסדר, אבל גם בעניין של פשוט רגע, בן כמה אתה? אני 30. 30. כן. ובאמת זה כאילו, זה... בהגדרות של... זה תוכנית החומש לצורך העניין? נראה לי, כן. לא יודע אם... אני באמת חושב שזה לא קשור לבפועל ילדים. זה פשוט נראה לי שמשהו בי גדל, אני תמיד גם הייתי מבוגר יותר בתחושה לפחות מכל הפיר שלי. אתה בכור? כן. כן, דברים כאלה, אתה מבין? כן. לא, זה מסתדר לי, כאילו, איתך. איתי. ואיתך באמת לא? לא יודע, אני צריך לחשוב על זה. פודקאסט הבא. כן, נשמור את זה. נסמן כוכבית. טוב, מעניין. מעניין, אבל אז בוא כן נלך למה האבהות נתנה לך, מה למדת מלהיות בפועל אב לילדים. דבר ראשון, כל הקלישאות נכונות, זה אושר שאין כדוגמתו. באמת, זה ממש שהעירו את חיי הילדים. עם כל הקושי של להיות הורה מביא איתו. ועוד פעם, זו פעם ראשונה גם של וואלה, שמישהו בעולם שאני צריך לדאוג לו, שאני צריך גם להיות קשוב ממקומות אחרים. זאת אומרת, זה לא תמיד במילים, זה לנסות להבין, להרגיש מאוד. ילדים ומבט, להסתכל עליהם, לאפשר להם לעשות דברים מסוכנים, שבעיניך הם מתפסים כמסוכנים, ולא לנסות לשלוט בזה, מערבולת חושית. מה ראית את עצמך עושה, שלא ציפית שהיית יכול לעשות לפני שהם הגיעו? א', אני חושב שיש משהו שהוא כאילו הפוך, בצורה די הפוכה, אתה מתייעל. הייתי בטוח אתה יודע, שכאילו זה time consumer, ולא יהיה לי זמן לעשות כלום, ולא יהיה לי זמן לכתוב וזה, אבל יש משהו בילדים שהוא מסדר אותך, מייעל אותך, אתה פתאום, אתה מחובר לחיים דווקא יותר, אתה משתתף בחיים בצורה אחרת, ואני חושב שזה בעיקר מאזנים אותך, ואני אגיד למה. הרבה פעמים אתה קולט שכל מיני אמונות, או דרכי חשיבה, או התנהגויות שהבאת לחיים, פתאום שיש לך ילדים, הם גם לא יכולים פשוט לעשות אותם. זאת אומרת, גם אני חושב שהממתק הזה זה הדבר הכי גרוע להם. אוקיי? ואני בכל כוחי אנסה
להגיד להם לא לעשות את זה, אני יודע שאני רק מגביר להם עכשיו את הציפייה לזה, ואני עושה להם בדיוק, וזה גורם לך עוד פעם, להסתכל על העולם בצורה אחרת, אתה מבין שאתה צריך להתאזן, אתה מבין שאתה צריך לפעמים להכיל התנהגויות כאלו ואחרות, זה... מדהים. מה בנוגע למה שעברת? עם הפציעה והכל, יש את הקטע של שיראו אותך, אבא, חזק. זהו. בטח. ואפשר אבל להראות חוזק בכזאת סיטואציה קיצונית? אמרתי לך, אני בן לאבא שהוא נכה צה"ל, אז אנחנו חווינו, אבא שלי, כאילו, החוויה הראשונה שאני זוכר בחיי זה את אבא שלי, כאילו, בית חולים, חובר לכל המחשבים. אז אתה יודע, אני לא זוכר את זה, אבל אשתי אמרה לי שיראו אותי בטיפול נמרץ, הדבר הראשון שאני מסמן להם הידיים זה לא להביא ילדים. לא להביא... שתבין כמה זה בתוך הסיסטם. וואו. אבא, אבל גדלת שהוא סופרמן כזה? או לא. הפוך, גדלת הפוך. ואני חושב שזה מוזר שאני אומר פריבילגיה, אבל הפריבילגיה שלי הייתה זה היה לי אבא כזה, ושהבנתי את החוויה, ושיכולתי לתת עכשיו לילדים שלי, אולי מתוך השיעור הזה שלמדתי כילד, חוויה אחרת, או לנסות לפחות, כאילו, הילדה שלי עד השיר של התקווה 6 היא שמעה בגן, היא חשבה שנפלתי בריצה. היא לא ידעה שנפצעתי. מה אתה אומר? כן. גדול. אז ניסיתי לשמור כמה שיותר, אבל אתה יודע, אני אדע כנראה רק עוד... שנים קדימה שהם יספרו לי מה בטוח מרגישים. ילדים זה דבר חכם ביותר. בטירוף. וואי, טוב, זה אבל, אני גם אשמח עוד לשמוע עוד על התהליך של מה שהיה שם וזה, אבל רק פשוט מתחבר לי גם יש את השיר אימא, בתוך האלבום סופרמן, ואתה בעצם משהו גם מתחדד בקשר, אתה מבין, כל הדורות עשו פה, זה נראה לי גם אתה מייצג מאוד למה שכולנו עוברים. איך אתה מחבר את זה? זה גם, זאת אומרת... וואי, אתה לוקחתי למקומות מעניינים, כמו שלא ציפיתי. זה תפקידי, מה שנקרא. זאת אומרת, אמא שלי כזה, וואו, אני מקווה שהם יאזינו לזה גם. אתה יודע, היו לה חוויות חיים קצת מורכבות, כאילו גם אבא שלי נפצע, אמרתי לך, שהיינו מאוד מאוד קטנים, ואז אחי חזר בתשובה, שזה ככה גם ערער את הבית לאיזושהי תקופה, ואז אני הלכתי לצבא, מלחמות, בלגנים. זאת אומרת, היא עברה חיים מלאי דאגה. ואני מתחיל את השיר אני רוצה לחזור אחורה בשבילך, לתת לך הזדמנות להיות מה שרצית להיות. זאת אומרת, נתנו לך, שמנו עליך כל כך הרבה שקים לאורך השנים, של כאילו, וואלה, יש לי איזה חלום, שהוא... אני מוותר, כאילו, על כל ההצלחה, על כל זה, אני מוכן לחזור אחורה בשבילך, כאילו. וואו. לקבל את מה שאת רצית להיות. יש פה גם את המרכיב של לבוא, כאילו, לתת... יש איזו פנטזיה כזאת, לי יש בהחלט, מה שנקרא להפריש לפנסיית ההורים. אז זה אבל לא בא בלי הצלחה. כן, נכון, נכון. אז זה לא לחזור אחורה, אתה מבין? נכון. נתת לה את כל זה כשהצלחת. עוד פעם, רוצה להאמין, כן, רוצה להאמין שזה מלווה גם בגאווה ובנחת, וגם היכולת, גם בשנייה, קצת לפנק אותם לעת זקנה. אבל מה שאני מפספס באיך שאתה פרשנת את המילים עצמן, זה שבעצם אתה היית נותן לה שתחזור אחורה. מה פה נותן? אז זה מה שאני מפספס. כן. זאת אומרת... עוד פעם, נכון, אמרתי לך שאני כותב רק לאדם אחד. שאני כותב רק לאדם אחד, אני מנסה לחשוב... הרבה פעמים, נגיד, אתה מערכת זוגית עכשיו, יש לך כל מיני שאלות עם עצמך, בסדר? יכול להיות שזוגתך שתחיה, אני מניח שהיא ערה ל-50% מהמחשבות שלך. שהם, אוקיי, הם גם על הזוגיות שלכם, עליה, על איך אתה בתוך קשר, איך זה משפיע עליך, מאיפה באת, וכו' וכו'. אתה עם עצמך. כן. פתאום לחשוב על הורים בדבר הזה, כאילו ההורים שלך שהם כבר בגיל מסוים, שהם הביאו את כל הדברים, כל השנים הם צועדים זה, פתאום לחשוב, אתה מחזיר אותם לגילך, אתה מחזיר אותם לגיל 20. מה הם עושים? איזה בחירות הם עושים? לנסות לחשוב עליהם מהמקום הזה. לגמרי. ואני חושב שבאמא זה היה... לנסות להבין אם היא הייתה לוקחת את אותם בחירות, זאת אומרת...
הייתה הולכת לעבוד בעבודה הזו, והאם היא שמחה על החיים שיש לה. זאת אומרת, זה שאלות שאתה לא יכול הרבה פעמים לשאול ולקבל עליהן תשובה. זהו, אתה לא תקבל תשובה. כנה. כן. אז מעניין. כן. א', איך, אני טיפה טכני, כן? אבל זה גם מתחבר להחלמה והכל וזה, אבל איך היה לשיר את השירים האלה? זה הופעות סולדר, הכל כאילו כרגיל, אם לא יותר, נכון? יש קפיצה בלי עין הרע. איך זה ברמת לחלוק את כל הדברים האלה? כי אתה ממש מעביר פה מסע של ההחלמה שלך. יש פה מין ההדחקה, חייב להגיד. זאת אומרת, מסך כזה שאתה חייב לשים. זה איזשהו, שאתה על הבמה, אתה אדם, זה אני, אבל זה וריאציה שלי. זאת אומרת, כלשהי, למרות שבמופע הראשון, זאת אומרת, ממש אחרי הפציעה, זה היה שנה וחודש אחרי, אני חושב שרוב הזמן בכיתי בגדול. זו הייתה חוויה מאוד מאוד מרגשת ואמוציונלית, וכל כזה ביחד התנקז לנקודה בזמן. אבל שירים ספציפית כמו אימא וילדים, איך זה להיות כל כך חשוף עם דברים כאלה? תשמע, זה קשה וזה מרפא ביחד. באמת, המופע האחרון היה אלי שרבי. ואני אומר, רגע לפני שאני שר את השיר, את מכתב לילדים, אני אומר לקהל, מי שבא עם ילדים, ראיתי את זה אחרי זה עוד פעם, בדיעבד, מי שבא עם ילדים, תחבקו אותם, שימו יד על הלב. באמצע השיר, אני מסתכל אחור, אני שומע את הקהל צורח. עכשיו, זה שיר שקט. כן. אני מסתכל אחורה על המסכים, אני רואה את אלי שרבי בענק על המסכים. תראה, אני אומר לך את זה, יש לי צמרמורת. אז פתאום המשפט הזה, שאמרתי אותו לפני שבכלל ראיתי את אלי על המסכים, פתאום המשפט הזה הוא ישר בוקס לבטן. אז אני אומר, זה לפעמים כל כך קשה ומרפא ביחד, ולראות גם את הקהל מגיב לאלי כמו שהוא מגיב. זאת אומרת, זה ממש, זה רגעים בחיים שהם צרובים. וואו, אבל מה היה שם איתו בדיוק? אני לא לגמרי הבנתי. אני אומר, כאילו, השיר הזה בהקשר שלו בקהל, עם כל הדמות שהוא מייצג, לי זה הפך את הבטן. אז אתה יודע, שאלת אותי איך זה לשיר את השירים האלו, זה לפעמים כל כך קשה, זה רגע בפזמון שפשוט נחנק. אבל אני מרגיש שזה, אמרתי לך, זה ריפוי קולקטיבי. אני לא, קשה לי מאוד לתת לזה מילים. הרבה אמנים אומרים שזה בעצם אפילו אנוכי בכלל. זה בשביל עצמי, קודם כל. אז זה מדהים, והסיפור הזה בהחלט נורא מרגש, גם פשוט לראות איזה השפעה, אתה אומר אפילו, אמרת את זה ככה בחצי מילה בתוך המשפט, אבל שכל הקהל צורח את המילים האלה. זה כאילו, ואתה עברת את זה עם הרבה שלבים בקריירה, וכשיש משהו לדעתי, אתה פשוט מדבר על משהו שכולנו עוברים גם, ואז כולנו צורכים, אז אתה רואה ריפוי בלייב. ממש. אתה רואה ריפוי בלייב, ובכלל מוזיקה היא חוויה מיידית. זאת אומרת, יש תגובה מיידית, וזה גם אירוע דינמי, אז הרבה פעמים שאתה לא טיון, או שאתה בא לא מכוון, או שאתה מביא את האגו שלך לבמה וכו' וכו', זה קל לשמוע. הקהל מרגיש את זה. ישר, הוא לא מחזיר לך את האנרגיה הזו, וככל שאתה מתבגר ועושה את זה יותר, אתה מבין, אוקיי, הם רוצים אותך כמו שאתה, ואם אתה עייף, תהיה עייף, ואם אתה צרוד, תהיה צרוד, ואם אתה, כאילו, פשוט, ליאונרד כהן אמר את זה יפה, כאילו, הוא אמר, אל תעבוד אצל הקהל בשביל שאגות והנחות, ואם אתה עייף, תהיה עייף, אני עוד פעם עושה לך פרפרזות משוגעות לכל הזה. בציטוט חופשי. אל תפחד להיות חלש, אל תפחד להיות עייף. אתה נראה טוב שאתה עייף, אתה נראה כמי שיכול להמשיך לנצח. וואו. וזה ממש, אחרי שנים של במה, אני אומר לך, קהל רוצה לראות את מי שאתה לא... איזה מטורף. אמרו לי את זה מכל כך הרבה כיוונים פה בפודקאסט, גם כעצה גם, וזה כאילו... זה לא, זה אתה. אז פשוט תביא גם את הייחודיות שאתה חושב שהיא מוזרה, כל מיני דברים שהם, רק אתה הוא אתה.
יש לך כמעט כל, אני חושב שכמעט כל פודקאסט שלך ששמעתי, יכול להיות שזה יותר בעבר, אני שומע את הפרקים הישנים יותר, תסלח לי. לא, לצערי הרוב עם אז זה נפתח בלמה הפודקאסט שלך מצליח, בהשוואה להרבה דברים שקורים היום. וזה מדהים שהרבה פעמים אומרים לך, זה בגלל ככה או בגלל ככה, אני בכלל לא חושב שזה, אני חושב שזה פשוט, עוד פעם, זה מה שאתה משדר. אתה משדר איזשהו משהו, ומישהו אמר לך את זה, אני בחיים לא אזכור מי זה היה, אבל הוא אמר לך, אין מה לעשות, לא משנה מה תעשה, אתה בן אדם טוב. הוא אמר לך איזה משהו כזה. נכון, נכון. ואני חושב שזה... אתה אומר שזה בבן אדם. כן, אני חושב שזה לא משנה כמו אינפלציית הפודקאסטים שיש, אלא מה שאתה משדר ומה שאתה רוצה... ממש מעניין, תודה על זה. אני כן חושב אבל אם יורשה לי, כן, שכמו שאתה אמרת שאמרתי על האבהות, ואז אמרת, לא, אני סקרן, וזה נראה לי שזה משהו אצלי שנורא. פשוט אנשים מודים לי אני הולך למקומות שמסקרנים אותי, והם מוצאים בזה איזה כיף שחוקרים עבורי וכזה. חד משמעית, אבל זה שאתה סקרן הוא... חלק מהאופי שלי. נכון, אתה בגלל זה רוצה להקשיב, ובגלל שאתה מקשיב או מאבד משהו, אז עוד פעם, מעניין, תודה על הפרשניות. אני אומר, אז נגיד הופעה, סתם בוא ניקח את זה להופעה, אז אם עכשיו אני שר, אז נגיד מחשבה של זמר היא בדרך כלל, אני בטון, אני שר בסדר, אני מנגן את האקורדים, נכון? זה מכניקה של מוזיקה, של הופעה, כן. אבל אני לא בטוח שזה כל כך כי אני לא בטוח שבשביל זה קהל בא להופעה. בטח. הוא בא, מבחינתו, אם עכשיו ריגשת אותו ולא פגעת בטון אחד, נחמיא פה לאביב גפן, כן? שהוא, אתה יודע, הוא לא איזה מערכים מכוון טיונית. לגמרי. אבל אנשים פעם אחרי פעם מגיעים לשם. כנראה שזה... וואו, איך אתה מסביר את זה באמת? זה באמת דוגמה מעולה. אז אני אומר, אני לא חושב שזה בכלל קשור אבל למה לבוא להופעה? נניח אני אוהב את אביב גפן, ואני ראיתי אותו גם, אני לא יודע אם ראית את זה, הוא עשה קרפול קריוקי עם אודי קגן, והם שמים את... איך קוראים לשיר? מפתח המרחק. איך קוראים לו? לא זוכר את השם שלו. שיר מרגש בטירוף. והם מתחילים לבכות שניהם ממש, ואודי מספר כמה זה תמיד היה בשבילו זה, ואני בטוח כמה אנשים מזדהים כשהם מגיעים. אבל זה לגמרי, אתה הולך להופעה, אתה תקבל את זה בלא בדיוק מכוון, ולא בדיוק זה, אבל אני יכול לשמוע את זה בבית. מה יש בהופעה שהבן אדם... איך אתה מסביר את הקטע הזה עם ההופעה? אני לא רוצה להיות איתך עכשיו יותר מדי רוחני או פיזיקה או זה, אבל אם כל העולם אנחנו מאמינים בו, שכבר היום יודעים שהוא בצורת גלים, אוקיי, ואז יש איזה מסה, כאילו זה הופך להיות איזושהי מסה קריטית, נכון, של כוונה, או כל תופעת הצופה, מה שנקרא, או שאתה מתכוון לדברים שיוצאים לך מהפה, יש משהו בהופעה שהוא באמת באמת נכנס לעצמות, והוא הופך להיות משהו משמעותי, כאילו... זה בדיוק השאלה שלי, כן. מה זאת אומרת? ואתה חווה את זה אצלך? כאילו, זה באמת חוויה על גבול הרוחנית? מה זה חווה? אני משתדל אם זייפתי, או טעיתי בזה, ואז מתחילות להיות לי כל המחשבות של, רגע, תיישר את זה, אני אומר, לא. אוקיי, לא מיישר, אני מתכוון, איזה יופי. וזה עבודה קשה. וואו. במשהו סתם מעניין, שלואי סי-קיי, ראיתי אותו מסביר משהו ממש מגניב, שבהופעות שלו, שבהם הוא תיאר את זה כמו להיות גלשן, שכזה עושה ככה לגל תוך כדי, אתה מבין? אז זה בהופעות שבפועל פחות כיף לראות אותו. קל לו נורא להביא את זה, אבל זה לא משהו יציק הספיישל. משהו, הוא מתקשה בו להגיע לזה, שזה לא בדיוק הולך כמו שזה, והוא מתאמץ, זה מה שכיף לראות. אני יכול ממש ממש להתחבר לזה. כן? אתה גם מרגיש? כן. כי לפעמים בקל הזה זה התכנון מראש, ואז לא באמת נכחת שם, כי זה כבר היה מתוכנן למשעי, ואז באמת לא באמת נכחת בסיטואציה, וההופעה הייתה טובה, ואנשים שיצאו משם הייתה טובה, אבל השאלה אם היה בה את הקסם הזה, שהרבה פעמים לא יודעים להסביר, אנשים אומרים, לא יודע מה היה קסם בזה. כן. וזה בזה. ומה עם שיתופי פעולה? וזו ההופעה הענקית שעשית בירקון. בפעם. זה היה עם הרבה אנשים, אתה תמיד עושה את זה שיש מלא אנשים שמגיעים וזה. אז כאילו, מה ההקשר של זה בשביל ליצור את החוויה החזקה הזאת בהופעות? וגם איך זה למלא את הירקון?
אני הייתי נגד לעשות הופעה בירקון, נתחיל מזה. לשמחתי טעיתי. אני חושב שעוד פעם, אם אמרתי לך שזו וריאציה מסוימת של עידן שם, אז אני חושב שבירקון זה היה בהתחלה החששות הרגילים, של איך שרים לכל כך הרבה אנשים. זאת אומרת, איך אתה מוציא גם את ההוא שקנה את הכרטיס האחרון ביציע, שהוא רחוק ממך קילומטר, איך הוא יוצא שהוא עבר משהו. מדהים שהגדרת את זה כאיך אני מוציא את עידן הכי טוב. זה? זה שאתה תוציא את הכי טוב, הוא ירוויח הכי הרבה. שהוא שיושב שם, הוא ירגיש שהוא נכח עכשיו בחוויה, שהוא קיבל ממנה משהו. זאת אומרת שזה יותר כמו שאמרת, לבוא ולשמוע את השירים בספוטיפיי. ואני חושב שלזה יש כל מיני דברים. זה גם איך המקום בנוי, ומה אתה בוחר לצקת התוכן של המופע. זאת אומרת, אני לא יודע אם היית בהופעה, אבל... בטח, מה זאת אומרת? היית? בהופעה בירקון. לא, בכלל, היית פעם בהופעה. כן, אבל מרחוק בבנימינה. וואו, בשוני. בשוני, כן. זה היה מזמן. זה היה מזמן, כן. אז כאילו היום זה נפתח בסרטון, וכל... זאת אומרת, הסיפור שאנחנו רוצים לספר, זה סיפור על בין הדבר הזה שעברנו פה בשנתיים האחרונות, ומה שאני עברתי, ועד לאיך מכניסים לתוך הדבר הזה גם ריפוי, וגם שיש תקווה, וגם את הכאב, לא מסתירים את הכאב, ומדברים על האובדן. זאת אומרת, אני חושב שכל זה קשור. זאת אומרת, אם אתה לא מכוון ובא ומדבר על זה מתוך כוונה מלאה, ולפעמים בכאב מלא, זאת אומרת, יש רגעים שם שאני גם, הם קשים וכואבים. אני חושב שזה לא עובד אחרת. פשוט הופעה לא תעבוד אם אתה לא... לגמרי. מה בהקשר גם של השיתופי פעולה, אבל גם... מה זה אומר בהקשר של שיתופי פעולה? עם אומנים אחרים? כן, כמה זה מוסיף שאתה מביא עכשיו איתך שמות גדולים הרבה זמן לא עשיתי שיתופי פעולה על הבמה. זאת אומרת, פעם אחרונה הייתה באמת לפני הפציעה. זה גם, אם יורשה לי, מחבריי המוזיקאים, אני חושב שזה אותו דבר. זאת אומרת, אנשים שהם עולים לבמה, גם באירוחים, אם הם מכוונים לזה שזה לא תחרות, ושבאים עכשיו... כן, כולנו ביחד יוצרים רגע. בדיוק, אז זה עובד. וזה לא תמיד ככה, כי גם יש השפעות אחרות, אתה יודע. ברור. מפחד במה והשפעה של אלכוהול, או כל מיני דברים כאלה ואחרים. לפעמים הרגעים האלה הם גם קצת, הם יכולים להיות מהממים לקהל, אבל אין, עוד פעם, הקסם הזה, אני לא יודע להסביר אותו. תודה לאל, אפשר להסביר את זה. נכון. אז לפעמים הוא קורה אנשים מגיעים מכוונים לזה? יש נגעת בדבר הזה של לתת לבן אדם שנמצא בקצה את החוויה. אתה מדבר על ממש כמו, אתה מנסה לדמות משהו שקורה בחדר עם עידן, כאילו? בחוויה של ירקון מול עשרות אלפים, צריכה מבחינתך להרגיש דומה לחוויה מול כמה עשרות או בודדים? זה מורכב שזה יהיה אינטימי, לשאלתך, אבל כן, לנסות כמה שיותר שזה ירגיש קרוב. ובגלל זה גם, אתה יודע, אנחנו התעקשנו בלי, לא יוצאים לך אש משום מקום, ואין רקדניות, ואין זה, זאת אומרת, לנסות להביא את החוויה כמו שהיא בלי עכשיו מסכות פירוטכניקה. זה בעצם, זה מכשולים בדרך להעברת המסר. כן. וואו, חזק ממש. ברשותך, עוד משהו טכני שם באזור. עניין פשוט בדומה לדבר הזה שאתה מדבר עליו וזה, במשחק אתה הרגשת את הדברים האלה? של איך אתה בעצם פוגש קהל ואיך אתה... זה אומנותי בשבילך היה? כל החוויה של לשחק ופאודה ספציפית. אני חושב שבעונה הראשונה של פאודה ששיחקתי בה, בעונה השנייה כאילו, זה היה... הייתי... אאוט לגמרי, זאת אומרת... ביצוע נטו כאילו? ביצוע נטו, הרגשתי כל הזמן שמצלמים אותי, סופר לא מצליח לשחק. אתה מדבר בתוצר? אתה גם ככה מבקר? ממש החוויה שלי תוך כדי הצילומים, זאת אומרת, בניגוד למוזיקה שאתה חווה את הכפיים, או שאתה הרגש ישר קורה ויש לך אנרגיה, פה זה עובר עריכות ועובר זה, אז ספציפית ברגע כבר הרגשתי, חוץ מבאקשן, שהיה לי כיף, כל הדברים הדרמטיים הרגשתי, אוקיי,
לא ממש מוצא את עצמי. איזה מעניין. כן, היה לי קשה ממש בהתחלה. חייב להגיד שלא מאוד ניכר. לא מאוד ניכר, תודה. כן, כי גם התגובה הראשונית שלי שהייתה לדבר הזה, הייתה כאילו ברור שיקחו אותך כמובן הדמות פייטר הרגיש הזה, אתה מבין? אז כאילו יצא מזה במונולוגים, בדיאלוגים, יצא מזה הרגישות הזאת בתוך הדבר הזה, אז אולי זה בא בלתי אין, אתה מבין? אתה מחמיא לי. לא נראה לי זה תצוגת המשחק הכי טובה, כאילו, לפחות בעונה הראשונה שבה השתתפתי. ברור, לא שזה דומה לאיך שאתה זמר, בוא נגיד ככה. כן, אבל אני אומר שהטייפקאסט עבד, אתה מבין? כן, זה מה שאני אומר. אוקיי, הבנתי. לא היה צריך להתאמץ בשביל שתוציא רגש. הבנתי מה אתה אומר. אני חושב שאולי המחשבה של איך שהגעתי לפאודה היא הייתה לא נכונה. זאת אומרת, הייתי בטוח ששחקן הוא לעטות על עצמך מישהו אחר. ועוד פעם, זה בדיוק ההפך. זאת אומרת, לעונה השלישית כבר שצילמנו, הגעתי, חשוב לי להחמיא ליעקב זאדה, שהוא משחק איתי גם שם, שהוא ממש עזר לי, זאת אומרת, לימד אותי דברים. יום אחד אפילו הגעתי אליו הביתה, והוא היה לנו סצנת מכות שאנחנו צריכים לעשות, ופשוט, אני קצת יותר גדול ממנו פיזית, אבל הבן אדם פשוט התחיל להתנפל עליי בסלון, כאילו להביא אותי למקום של תכלס. רגש אמיתי. כן. מעניין ממש. זהו, והסימון פתאום נפל, של אוקיי, זה לא מסכה. זה בעונה השלישית שאתה עושה. בעונה כאילו, שבשבילי הייתה העונה השנייה שעשיתי איתם, פתאום הבנתי, אוקיי, אף אחד לא רוצה מסכות. צריך להרג. מעניין אבל שבעונה הראשונה לא הבנת את זה. לא הבנתי את זה. איזה מעניין. גם בלפני וגם כאילו איך מתכוננים לכזה דבר גדול. אבל גם אתה מדבר על זה שפשוט אנשים הופכים, שחקנים, להיות בסט, יצא לי כמה פעמים, אנשים הופכים לבן אדם אחר, הם לא מקריאים טקסט כמו מישהו אחר. נכון. שחקנים טובים. נכון. אני גם חושב שיש הרבה פעמים שמורים למשחק או בתי ספר למשחק, הם לפעמים קצת מבלבלים את השחקן. ברור. ואתה לוקח לך איזה רגע להגיד, אוקיי, זה טכניקות, אבל בסוף, כל הטכניקות האלה נועדו כדי לעשות את הדבר הפשוט של להעביר רגש. ואם עכשיו בסצנה הזאת אני אמור להעביר רגש מסוים, אז אני הרגשתי אותו כבר בחיים פעם. וזה כאילו עבודה פנימית בכלל, של למצוא, אוקיי, מתי הרגשתי ככה, ואת זה להביא לסצנה, לי לפחות. זה מה שניסיתי להגיד שהיה בילטין בתוך להביא אותך לדמות, אתה מבין? החיבור הרגשי הזה לתוך לעשות, אתה תקריא טקסטים כבר עם רגש, זה לא יעזור. כבר, את זה, כן, ספציפית לזה הכרת. אתה מבין, זה מה שאני אומר. אז, אבל טכנית, איך להיכנס לפאודה וכל הסיפור הזה, מה היה שם בהקשר הזה? איך זה התחיל? כן, גם ברמת איך התכוננת, ומה אז, איך נכנסים לכזה פרויקט? וואו, ניקח את הדבר הפשוט, שזה ההתכוננות הפיזית, שזה ממש אימונים, תזונאי, סבל. ברור. אתה אומר, אני עומד להראות ריבועים. כן, אתה צריך להראות ריבועים, צלמים אותך בלי חולצה, אתה צריך להיראות את זה גם מצחיק, אתה נראה הכי גברי וחזק שיש, ואתה מיובש מנוזלים, אתה בעצם הכי חלש בעולם, אז זה כזה תקופה כיפית, זאת אומרת, פיזית אני נורא אוהב, גם אוהב להתאמן, אז זה היה נחמד. אנשים נוטים לזלזל בחלק הזה בדברים כאלה, זה חתיכת דבר לעשות, זה קשה מאוד. זה אירוע שמשפיע עליך גם ביום-יום. בטח. אשתי חוותה אותי נורא עצבני גם. קצר, כן. כן, אתה מעלה טסטוסטרון שלך בשמיים, אתה... עשית את זה עם מישהו? בליווי? את העונה הראשונה שהשתתפתי עשיתי בליווי, ואחרי זה כבר רותם חז הוא מדהים שעזר לי, ואחרי זה כבר כזה למדתי גם מה עובד על הגוף שלי, וגם תזונה וזה, ובאמת המשכתי משם. איך ברמה איך הפרויקט הגיע? היה ערב לכפר איזון, זה היה ערב גל לארגון שמטפל בלוחמים גם עם פציעות שקופות. ליאור אז הנחה אותו, אני באתי לשיר. מה אתה אומר? כן. ונפגשנו שם פעם ראשונה, שנינו ירושלמים, כזה חיבור הכי טבעי. ואז בסוף הערב הוא אומר לי, תקשיב, יש לי איזה תפקיד לפאודה, כבר ליעקנו מישהו, אבל פתאום אני חושב אולי אתה יכול להסתדר עליך. ואמרתי, תשמע, אל תהרוס את הסדרה הזו, סדרה מעולה. זה באמת התגובה אבל הראשונית, או ששמחת מזה? אתה יודע,
אמרתי לו, תשמע, אני מעריץ של פאודה, וזה, ברור שאני אשמח, אבל אין לי שום מושג. אבל היה לך אספירציה כזאת, מה שנקרא? רצית? באיזשהו מקום היה לך את זה בראש, יום יבוא ואני אכנס למשחק? היה לי, אני חושב שספציפית עם פאודה כזה, התאהבות ממש, כן, ממש עוד שנים לפני, התאהבות כזה בעונה הראשונה, אני ממש זוכר שאפילו כתבתי אז למנהלים שלי, אם אני אשחק במשהו, זה יהיה, זה ממש הגיע היקום מביא את זה. איזה קטע. אז, אוקיי, ונפגשתם? נפגשנו, ואז הוא אומר לי זה, ומגיע לאודישנים. זאת אומרת, באודישן אני גם רואה את אותו בחור שהם ליעקו כבר. זאת אומרת, גם אותו לאודישנים, ואנחנו... קצת לא נעים גם. קצת לא נעים גם. וגם אתה רואה שחקן. שחקן וזה, אבל זהו, אחרי כמה אודישנים באמת הגעתי למאץ' עם רונלי, שזה בעצם הפרטנרית שלי שם, וזהו. מה עם השיר? כי זה לא... כן, זה השיר בעצם שיצא כביכול כשיר נושא. נכון. זה בעצם אבל לא היה בעונה הראשונה. לא, אני לא זוכר באיזה עונה זה יצא. זהו. נראה לי שלישית. שלישית. כן. נראה לי, שוב, שלא יתפסו אותי. יש לך תחקירנים או שאתה גם עושה את התחקיר? ברור שאני, מה זאת אומרת? יש גם, וברור, מה זאת אומרת? זה הרבה עבודה. מתעורר מוקדם, אני מבין. בטח. כן. דרך אגב, גם אתה לא? אני, לצערי, כן. לצערך, בעל כורכך. בעל כורכי. לא כי החלטתי, כנ"ל לגמרי. וואי, אתה יודע, המשפט שנראה לי תזדהה איתו, ראית The Crown, הסדרה? כן. אז יש שם קטע, אני לא יודע אם אתה זוכר, שהדוד, שבעצם מי שוויתר על המלך, על המלוכה, אם אתה זוכר גם במציאות, זה כל אירוע היסטורי, אז אליזבת, הצעירה, מתקשרת להתייעץ איתו הרבה, כי הוא היחיד שמבין אותה, כי הוא היחיד שהיה מלך והוא בחיים. והיא שואלת אותו דברים על איך זה וזה וזה, והוא אומר לה משפט, שנינו מלכים, הטרגדיה שלי היא שלי אין ממלכה. ואני חושב על זה מלא בהקשר של מפקד. אני גם הייתי מפקד בצבא, ואני, זה כמו לקום בבוקר בעל כורחי, אני כזה מפקד ללא חיילים, זהו, לנצח, כאילו. ושאתה אומר מפקד בלי כיתה, מה שנקרא. בלי כיתה. זה שאני קם בבוקר ב-4, בזה, כי כבר אני יודע שיש אנשים שאני צריך כבר לפגוש, בוא נגיד ככה, ואני המודל לחיקוי עבורם בהקשר הזה, ואני לא יכול לפשל שם, ונראה לי זה משהו סיין זה לנצח. דבר ראשון, נראה לי שאתה מפקד טוב. תודה רבה. שלחת אותי לרונינים, אתה קצת ביפנים, בתרבות היפנית? כן, קצת. מה, רונין? רונין. כן, כן, כן. אז בעצם רונין, הרי זה היה מושג נאי פעם. רונין זה בעצם אותו שומר ראש על הסמוראי, שאם הצליחו להתנקש בסמוראי, אז זה היה הופך, זה מעין אות קין. היו מסמנים אותם, את הרונינים. ואני זוכר פגשתי מישהו פעם שממש ראיתי את הסימן רונין מה אתה אומר? על הצוואר שלו, נדמה לי, ושאלתי אותו, כאילו, מעניין ששמת את זה, ואז הוא ממש אמר, די מה שאתה אומר, שהוא השתחרר מהצבא אחרי שירות נורא משמעותי, פתאום הרגיש על עצמו שהוא לוחם ללא אדון. וואו. אז כן, לגמרי. טבע על עצמו את אות הקן. אתה מזדהה עם זה? כי אתה אמרת פשוט, זה בתגובה לזה שאתה אמרת שאתה קם מוקדם בעל כוחך. כן, אני מאוד מאוד מזדהה עם זה. אני גם מנסה לצאת כמה מחשבה, זאת אומרת, ככל שעובר הזמן, אני מנסה דווקא לצאת מכמה מחשבה הזה, ואלוהים מתעקש להשיב אותי לשם. בדיוק. כן, אני לא בטוח ששכנעת אותי שאתה לא, כאילו, זה בבילטין אצלך באופי. לא, זה בבילטין אצלי, ובגלל זה אתה יודע, אומרים בן שהוא כל היום עושה, לפעמים השיעור שלו והאימון שלו, נסה לנוח. לגמרי, ברור. תראה מה יקרה. קשה. קשה. כן. אבל, אוקיי, אז למה אתה קם בבוקר ככה, זה לדעתך? זה משתנה, יש לי קצת עניינים עם שינה בכללי. באמת? כן, גם... בעקבות או... אני חושב שזה ככל שאנחנו מתקרבים כל הזמן הזכרות, 7 באוקטובר, אז אוטומטית ככה השינה מתערערת. וגם יש לי תינוק, הוא כבר לא תינוק, אבל הוא קטנצ'יק, בן 2, יונתן, אז הוא דואג להעיר אותי ב4:30, 5, אני כבר, אחרי שאני מתעורר, זהו,
מקבל את הזפטה, אני לא יכול לחזור הבנתי, לשון, מניח כן. שאתה דומה. אז בעיקר זה הייתי שמח. לגמרי. אני מקנא באנשים שעד 10, 11 בכיף, אני לא מבין אותם. אנשים שקמים ב-11, זה בעיניי, הם צריכים להעניק את המדינה הזאת. איזה כישרון. מה אתה אומר? מעניין מאוד. מדהים. אוקיי, גם יש לי עוד מלא דברים על פאודה שאני אשמח זה, אבל דווקא משהו אנחנו כזה ריחפנו מסביבו הרבה בזה, וגם ממש מעניין אותי, כאילו, אנחנו חייבים לדבר על זה לפני שאנחנו מסיימים, שזה עניין הפסיכדליה. כן. כי גם פה יש את המרכיב הזה של מה שאתה עברת והכל וזה, אבל גם זה בכללי עולם שכארמן מעניין אותי שאתה מתעסק בו. אז אני חייב להגיד שלפני הפציעה זה, זאת אומרת, לדבר על זה ככה בכמה דקות יהיה לנו קשה, כי זה גם עולם סופר עמוק, ואני מרגיש שחיי, זאת אומרת, השתנו. ברגע שנפצעתי, אז לגבי כל מיני פגיעות שהיו לי, הגיעו גם תשובות פחות טובות. ודי בדרך מוזרה כזו, מבקרת שהגיעה לאשתו של דוד דאור, פזית דאור. יום אחרי שאני מקבל את אותן תשובות, זה על האוזניים שלי, כאילו, תשובות שאני פחות רציתי לשמוע. וואו, כן. מגיעה לבקר אותי. ואומרת לי משפט מוזר כזה, אומרת לי, הם לא יודעים כלום, הרופאים האלה. הצילו את חיי עכשיו. הם לא יודעים כלום, זה הייעוד שלך בחיים, ואתה תשמע, הכל יהיה איתך בסדר. ואמרה לי, תקשיב, יש פרופסור בכלל של המוח, תפגוש אותו, יהיה בסדר. פרופסור שי אפרתי, הגעתי אליו תא הלחץ באסף הרופא. אגב, אם לא הערכת אותו, זה... לא, ואני יודע שנחוץ, וגם תא הלחץ גם זה דבר, אני שמעתי על פיברו ודברים בסגנון הזה, זה מדובר על זה? ממש. מה אתה אומר? זה כן. אז נכנס שם לתהליך של 100 טיפולים בתא הלחץ, אבל אני חושב שהדבר יותר משמעותי מזה, זה שבעצם אותו פרופסור, הוא בכלל, הוא רואה רגע את כל התרופות שאני מקבל, הוא עושה לי כל מיני בדיקות גם של הקוגניציה, ואז, זה קטע, אני לא יודע אם שי ירצה שאני אגיד את הדברים האלה, אני אגיד תגיד ומקסימום, לגמרי. אני אסמס לו אחרי זה כן, ונשאל. אל תדאג. והוא ממש אומר לי, תשמע, מה שאני אגיד לך אני לא אגיד לכל פציינט אחר, תוריד את התרופות. עכשיו, יש שם תרופות שאתה יודע... רגע, הוא ממליץ לך על התרופות שהגעת אליו מהרופאים אני יוצא מטראומה, ממחלקת טראומה בבית חולים, הושפשתי בתל השומר, נותנים לי קוקטייל של תרופות, שזה גם סוגים של מורפיומים, ולכאבים העצביים, יש לי כאבים עצביים, כי הרסיסים נוגעים בכל מיני עצבים, ותרופות הרגעה, ותרופה לשינה, זאת אומרת... קוקטייל. מלא כדורים ביום. והוא אומר לי, תשמע, זה יהיו 10 ימים הכי קשים שיהיו לך, אבל תנקה את התרופות. אתה תשרוד את זה, ואחרי שתנקה את התרופות, אתה תרגיש גם, בפעם הראשונה, את הפציעה על מלא, ואז נדע גם במה לטפל. תחשוב שאני חודשיים אחרי שנפצעתי, רק גיליתי שיש לי שבר בקרסול. מרוב שזה שולי. מרוב שהייתי וואו. מפורק בתרופות. זה אבל, כי גם אם אני מבין נכון, שפשוט הדבר העיקרי היה המערכת העצבית, פשוט השברים ודברים היו... הדבר העיקרי היה הצוואר, המערכת העצבית, כתף, זאת אומרת, הייתי, אתה יודע, שיבה טיפלו בי בצורה מדהימה, חשוב גם להגיד. ברור. יורם קליין, זה אהוב ליבי, באמת הצילו את חיי. חשוב להגיד כדיסקליימר לפני מה שאתה עומד להגיד, שזה עניין של חירום, אז ברור שברור. ממש ככה. רפואת החירום, בכלל, העולם המערבי הוא מצטיין ברפואת חירום, וחשוב שאנשים ידעו את זה, כי הרבה פעמים, אתה יודע, אנשים מבקרים את המערכת הרפואית, כן, דברים כאלה אחרים. אני אומר לכם, כמות האנשים שמדינת ישראל, שהרפואה בישראל צריכה להציל, זה שיא עולמי. מטורף, וואו. חוזרים לשי אפרתי, בעצם הוא אומר לי, תתנקה. תתנקה.
טוב, אני יוצא מהתא לחץ, טלפון למרפאת כאב, שרושמת לי את כל התרופות. אני אומר לה, תשמעי, אני החלטתי שאני... היא אומרת לי, אתה תחטוף התמודדות עצבים. אומרת לי, אם אתה מפסיק בבת אחת התרופות, אתה חוטף התמודדות עצבים. מפחיד, תשמע. ברור. גם אמרתי לך, פיזית אני חלש, כאוב, אני לא בטוח שזה רעיון טוב. כן. וואו. ולא יודע להגיד לך למה, אבל אני מחליט שאני הולך על זה ושאני... שמחת עליו כאילו? שמחתי עליו, ואני מחליט שאני מתנקם מהתרופות לגמרי, ווואו, זה 10 ימים נוראים, אני לא מאחל את זה לאף בן אדם, פשוט גיהנום של להתנקות מסמים וכאבים וכל מה שאתה מדמיין. אפשר פיזית לשאול רק איך בפועל אתה עובר כזה דבר? ממיתה 10 ימים? לא ישן, אין תיאבון, מקיא את חיי, ממש מזיע, צמרמורות, נורא. מטורף. אותה תקופה אני גם מטופל, זאת אומרת, אני קם בבוקר, אתה לחץ, משם נוסע לפיזיותרפיה, לאיריץ מילנסקי ונטלי בראון, המדהימות שטיפלו בי, ובימים האלה, זאת אומרת, הם גם, זה פשוט מגע, זאת אומרת, פשוט מגע, וכזה, אומרים לך, אתה תעבוד. תמיכה. כמה זה חשוב, אנשים לא אומרים כמה מגע זה דבר מטורף. ממש. מרפא. ורגע, אז רק 10 ימים האלה, מה שאתה מתאר פה, נשמע לי יותר מאפילו החוויית הרגע בעזה עם הפיצוץ. מרוב, אפילו, אתה יודע, מה שאתה רואה מה שאתה עובר, אתה עובר משהו אינטנסיבי. הזיות, הכל, כן. הכל. אתה ממש בחוויית גמילה, ואני גם מעולם לא הייתי, גם זה חשוב להגיד, לפני שאנחנו מדברים על הנושא הזה, לא הייתי בכלל לא בעולמות האלכוהול, מדי פעם עם חברים כזה קצת, אתה יודע, שחטה, כאילו די אוהב להיות בשליטה, זה הכל טוב. ובתא לחץ אני גם, אני אגיד את זה בזהירות, אני לא רוצה שחלילה מישהו ירגיש שדיברנו עליו בלי שהוא מעוניין. אבל אני פוגש דמות, לא משנה אישה או גבר, תא לחץ זה תופעה סוציולוגיה. יש לנו זמן, נכון? בטח, טרוף, מה? תופעה מעניינת. יושבים 12 אנשים, מחציתם פצועי מלחמה, מחציתם אנשים עם טראומות כאלה ואחרות, דימנציה, אלצהיימר, פגיעות עצביות, פגיעות קוגניטיביות. אני יושב ליד אותה דמות. רגע, הבהרה טכנית, זה מול זה בתוך חדר, זה מה שאתה מדבר. יש שורות, כולם יושבים באותו חדר. יושבים באותו חדר, זה תא לחץ. כן, כולם יושבים באותו חדר, מקבלים חמצן מאושר. תא לחץ זה מה שנקרא דו-משמעי. כן, ממש. בשלב הזה אין לי, זאת אומרת, בגלל שיש ירידה לזה, בעצם מדמה צלילה, אבל אין לי אור טוב. זאת אומרת, אין לך פיזית. אין לי פיזית, הם התפוצצו, אין לי אור טוב, אז אני לא מרגיש גם את הלחץ. זאת אומרת, כל מה שעובד עליי זה הנשימה מתוך המסכה, ואתה עובר עם עצמך כל מיני תהליכים. מי שזה מעניין אותו, יש מלא חומר כדי שנרוץ בסיפור. ואותה דמות מספרת לי על פגיעה, על טראומה שהייתה אצלה מודחקת במשך המון שנים, וככה הגיעה לתא לחץ, אבל הדמות הזו, במשך 2 בטיפול, במדיטציה עמוקה, זן, לא ראיתי דבר כזה בחיים, בטח לא. דמות מוכרת כאילו? לא. לא מוכרת. אני פשוט לא רוצה להיכנס יותר מדי לסיפור במקרה ש... לגיטימי, כן. ואני שואל, כאילו, מה זה, מה את עושה? וכאילו למדת את הטכניקה מפרופסור ג'ו דיספנזה. לא יודע אם יצא לך... בטח. יצא לדבר עליו פה. בטח. ואני קצת שואל, וזה עזר לה להתרפא, ואני חסר אונים, אמרתי לך, לגבי האוזניים, ויש לי זרמים, כל הגוף תופעה שנקראת לרמית, שזה זרמים לגפיים, אני פשוט חסר אונים, אין כאילו, אף אחד לא יודע איך לרפא את הדבר הזה, ומבחינתי אומרים לי שלזרמים אני צריך לקחת כדורים לכל חיי,
כדור שפצועי המלחמה הזאת מכירים טוב, נקרא ליריקה. וזה משהו מהדברים שאתה הפסקת לקחת? שהפסקתי לקחת. ומאותו שלב אני פשוט מערכת בזרמים קבוע. ואני, זהו, קונה את הספר הזה, ופתאום עף לי המוח. מה בתוך כל התהליך הזה של ההחלמה היה לדעתך הכי חשוב אולי? אני אומר לאחרונה לאנשים שאם הייתי יכול להשיב לחיים את הלוחמים שנהרגו באותו אירוע, אני מוכן לעבור את אותו מסלול שוב. וואו, כן. של הפציעה, של הכאבים ושל כל מה שלמדתי בעקבות זה, כי אני מרגיש שפשוט חיי בתפיסתם, בתפיסה שלי את המציאות פשוט. זה השתנה. כשקמת שם וזה, אתה עוד לא ידעת בדיוק מה מיממו? כשהתעוררתי בבית חולים לא ידעתי. לא. וזה גם לקח תהליך עוד פעם של בכלל להקל את מה שאתה חווה. אני רגע חוזר לרגע ההוא הוא רגע נורא חזק. זאת אומרת, אני לא יודע אם אתה בן אדם מאמין באלוהים, אבל זה ממש רגע שאתה מרגיש קשור לבריאה, למה שקורה פה. אתה כן, באופן זה, מאמין באלוהים היהודי? אלוהים היהודי. באלוהים. אלוהים, לא, כן. אני אומר, לא, אין לך לזה ספקות ועניינים, אתה לא שם על זה כוכביות. אלוהים... לא, אחרי החוויה הזאת עוד יותר, אני אומר לך, יש בוודאות, כאילו... אתה יכול לספר לי על זה עוד, בבקשה? כן. זה כמעט בלתי ניתן לערעור אחרי שאתה חווה את זה. זאת אומרת, החוויה הזו היא כל כך עוצמתית, אתה מרגיש פשוט, ואני יודע שיש אנשים שיהיו סקפטיים לגבי זה, ויגידו שזה כימיקלים שמשתחררים במוח, אבל יש לך איזו הבנה שם של הכל מחובר. אני לא יודע להסביר את זה בדיוק, אמרתי לך, קשה מאוד לתת לזה מילים, אבל של הכל הוא פשוט חלק מדבר גדול, ואני חושב שאולי אם אנחנו מתעכבים רגע על מה זה אלוהים בשבילי, אז אני חושב שזה הכל. זאת אומרת, שאלתי את הבת שלי לא מזמן, כפרה, היה יפה. היא מאמינה באלוהים. והיא אמרה לי, אמרתי, איפה אלוהים נמצא? והיא אמרה, הוא בלב שלנו. וזו תשובה שאני הרבה יותר מסכים איתה היום. כאילו, אם הייתה אומרת לי, הוא בשמיים או בזה, אז... לגמרי. ואני חושב שאנחנו לא מבינים כמה אנחנו מחוברים, כמו, לא יודע, אני רואה את זה היום, לא רוצה להישמע פה יותר מדי רוחני. ובגלל זה כל הזמן אני מחפש ולידציות במדע. זה גם נורא. יכול להיות, כן. זה גם נורא. אני חושב שלמה אתה חושש מלהיות רוחני? בדיוק באותו דבר שאמרנו בהתחלה, שמתחברים אליך עם כל מי שאתה וזה. אני פשוט... זה המבנה של איך שאני, כן. זה איך שאני בנוי. זאת אומרת, יש אנשים שהם יכולים להאמין בצורה יותר, בוא נגיד, חלקה. אני צריך לזה ולידציות מהמדע, ודווקא, אמרתי לך, השנתיים האחרונות, התחלתי ללמוד פיזיקה. כן. וככל שנכנסתי לזה יותר, הבנתי כמה, עוד יותר, כאילו, אלוהים נמצא בכל דבר, וכמה... אני יכול להגיד פה כמה דברים? בטח. גם שהאנשים שגילו את הפיזיקה היו בעצמם אנשים מאמינים. זה חשוב להבין. ניוטון מבחינתו חקרת את הבריאה. אז זה לא בא אחד נגד השני, אבל מה שכן בא אחד נגד השני בעיניי זה מדע ואמונה. זה כאילו הוכחה. לא בהקשר אני חושב, במוח, במקום שזה תופס בחיים שלך, מדע והוכחות נוגדים בבסיסם בהגדרה אמונה. אמונה היא על בסיס חוסר ידיעה. כן, כל תפילה אנחנו מסיימים, וידעת היום והשבות האלה לבבך. אז הוא אומר, וידעת היום, אתה יודע, ועדיין אתה צריך להאמין. והשבות האלה לבבך. למה? אם אני יודע משהו, אז, וזה פיזיקה. לצורך העניין, היום אני יודע, כבר נכון, דיברנו על זה לפני רגע, שלא יודע, שזירה קוונטית קיבל פרס נובל לפני 3 שנים. כן. הכל קשור, אוקיי? פוטון שנמצא במרחב וזמן אחר, קשור לאותו פוטון, אין ביניהם שום דבר. זה מתהפך, הוא משפיע גם עליו. אוקיי? כן. אנחנו יודעים שהכל קשור. זה נכון. הכל קשור. ועדיין,
אני ואתה תראה מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על זה רגע, על מחשבה יוצרת מציאות, זה פתאום נשמע לנו כמו איזה מושג פילוסופי. כן. למה הוא מושג פילוסופי? אם הכל מושפע. זאת אומרת, אם יש לנו את ההבנה המדעית לדבר הזה, אז למה קשה לנו עדיין להאמין בזה? זה בדיוק זה. מרתק. אני חושב שאלוהים זה חלק אולי מהעניין הזה בעולם שבו אנחנו חיים. אני מבין לגמרי, ואני רוצה שתרחיב לי גם יותר על החוויה ברגע הזה שהבנת יותר, וגם על מה אתה כאדם מאמין, איך אתה חי בעצם? יש לך, אתה אומר תפילה, אתה מתפלל, איזה מצוות אתה בעצם עושה והכל, איך זה בחיים שלך? אני בגדול שומר שבת. אני שומר שבת, אני אדם מאמין, אני לא יודע איך לקרוא לזה, אמרתי לך, אני קשה לי בכללים עם הגדרות. כן, בגלל זה אני לא אומר הגדרות. ביום יום שלך. ביום יום, כן, זה מה שאני עושה, אבל אני רואה את אלוהים בבריאה, בילדיי, בדברים שאני עושה, ביכולת לייצר מציאות. ביצירה שלך אתה מרגיש... כן, אני חושב שזה הרבה פעמים אנחנו כאילו חושבים שזה אנחנו, אבל זה ביחד, זאת אומרת. זה באמונה הזו. וברגע הזה, מה חיזק לך? אמרת, כשאתה עובר כזאת חוויה, אתה מתחזקת לך חוויה שאתה... זה פשוט משהו שאתה כאילו לא יכול מלהתבלבל לגביו. אתה פשוט מרגיש ברגע הזה שאתה עטוף באור. לא יודע, זה נשמע מוזר. דווקא לא, אני ממש מבין. בטח בחוויה פסיכדלית. כן. חד משמעית. מרגיש בנחת ושאתה עטוף באור. ואפילו שהיה לי אז במחשבה שאני עלול למות, זה לא היה ממקום של חשש מזה, אלא יותר ממקום של... אין לי מילים טובות להגדיר את הדבר הזה. ואגב, אני לגמרי מקבל את הסקפטים שאומרים שזו חוויה שהיא כימית במוח, ודווקא זה עוד יותר מחדד לי את זה, שכאילו יש לזה יוצר, לדבר המטורף הזה. כן, איזה מטורף זה. תקשיב, אנחנו מערכת משוגעת, באמת. מי שעבר שיקום, הוא יודע כמה, כאילו, המוח זה דבר מטורף, הגוף זה דבר מדהים, ולמעשה אין היום כלי ברפואה שמסוגל להשתוות לריפוי הגוף בעצמו. כלום. אגב, שי אפרתי, סיפור, לא יודע אם מצחיק, אבל סיפור מעניין אגב, היה לי רסיס פה, אתה רואה את פה נכנס לי רסיס ממש ממש לעומק. נראה כואב. כן. טיפלתי בזה מלא תרופות. ובסוף הגעתי אליו, אמר לי, תשמע, תלחץ, אני שם לך על זה דבש. אוקיי? עכשיו, אני אומר לך, כל הרקמות פתוחות, אני אראה לך אחרי זה בטלפון. קיבלתי מדבש מנוקה, במשך הטריות, במשך איזה חודש, וזה החלים. אשכרה, בלי השתלת אור. עוד פעם, חשוב להגיד עוד פעם, לא ממליץ לאף אחד. לא במקום חירום. כן, תלכו, תקשיבו למה שאומרים לכם, אני לא רופא, אבל... אבל זה עבד. זה עבד. זה עבד, אין לי דרך אחרת. מעניין אם לא יש דרך להסביר את המנגנונים, אבל מעניין שזה עבד. אני בטוח שכן, אבל... זה לא משנה. זה לא משנה, בדיוק. מטורף. אנחנו מתקרבים לסיום, לצערי, אבל יש לי שאלה אחת שאני אשמח ממש לשאול אותך זה, אבל לפני זה אני הייתי שמח לגעת בשיר להתראות. וואלה. נשמע לי גם מתבקש לקראת סיום. שבעצם, מה אתה אומר ששם היה העניין של איזושהי... להתראות עם הקטע של להתראות שוב, או להתראות לא להתראות יותר לעולם? כן, זה היה הצירה שלי בדרך, זאת אומרת, יש כזה שהיינו חוזרים מעזה הביתה ומהבית לעזה בחזרה, אז הייתי עובר דרך כביש 3. ויש שם איזה שדה שאני הייתי כזה או מחליף בגדים שנייה וחוזר לעצמי, או סתם עושה סיגריה, כאילו מנסה להפריד בין העולמות. וזהו, אני זוכר ממש שעצרתי במקום הזה, כאילו, נשאר שם בכביש 3 לדרום, אז...
לא הבנתי שזה עצירת ביניים כזאת. כן. ממש המקום שבו הייתי מחליף בין עידן הזה לעידן הזה. ומה גרם לך לעשות את זה? אני כמעט מרגיש שכאילו זה מצער, אבל כשאתה חוזר משם הביתה, אתה צריך לקחת אוויר כזה. רגע, להיזכר שתוכל להכיל ולהיות רגיש לסיטואציה. זה היה ממש לפני היום הולדת של הבת שלי. חזרתי הביתה חנוכה, וזה ממש כזה, אתה צריך רגע לעצמך להיזכר. כן, אבל בשאלתי לא... אז אם זה להתראות כזה או אחר, אני חושב שכתבתי את זה בתקווה של ניפגש שוב, זה לא שלום, זה להתראות. אני עוד אשוב. כן. מדהים, גם אני על התהליך כתיבה, רק אני אשמח לדעת, כי אני מרגיש, אמרנו את זה במילה, האלבום הזה, למטיבי לכת קצת יותר, יש שם כמובן את האספקטים הלהיטיים הרגילים, אבל יש ממש הבדל, לפי מה שאני, אם יורשה לי, כן? מהדברים בהתחלה שהיו יותר כאלה ישירים. מסכים. מאיפה זה מגיע? נראה לי גם, אתה יודע, אתה גדל, אתה מתבגר, חוויות החיים שלך שונות, והספקטרום הוא אחר. יש פשוט הרבה אמנים שעושים את התהליך ההפוך. ככל שהזמן עובר, הם נהיים יותר ויותר... פשוטים וקונקרטיים. כן. אבל אמרתי לך, אני חי בשנתיים האלו כאילו באיזה גילוי עם עצמי גם, שאני לפעמים לא יודע גם איך לנקז אותו למוזיקה. ממש באלבום עכשיו שאני עובד עליו, אם אתה שואל תהליכי כתיבה, אז יודע מה, אני אקח אותך לשיר אחר באלבום האחרון, בסופרמן. אז לתת לחיים לרקוד. כן. אז אני שר שם בסוף השיר, רוח נפש נשמה, אני זרם תודעה, אני הכל, אני כלום, מציאות ואשליה. שזה הכי, מה שדיברנו עליו לפני רגע. כן. ואז אני אומר, אוקיי, יש את כל זה, וגיליתי שם דברים, ואז שנייה אחרי זה אני אומר, אני כולי פצע פתוח, לא מוצא מקום לנוח, לא מוצא לי נחמה. ואז אני בכלל פונה כאילו להכיבוש. אני אומר לו, אם אתה שומע, אם אתה שם, אם אתה שומע, תדע שאני מפחד להשתגע. אני לא מפחד מהכאב. תן לי הכל, תן לי עוד, תן לי ללמוד, לתת לחיים לרקוד. אז היום אני מנסה לשלב עכשיו בין העולמות האלה, שמצד אחד הם נורא של דברים שדיברנו עליהם, שיש ביניהם גילוי וריפוי, ולפעמים במוזיקה גילוי וריפוי הם, החשש שהם יהפכו להיות מוזיקה כזאת, אני לא יודע איך להגיד. זולה, מסחרית? לא מספיק נוגעת באיזשהו עצב חשוף. הרבה פעמים מוזיקה היא המקום שלנו, אמרתי לך, לרפא את הפצעים שלנו, אז אני עוד לומד עכשיו לחבר בין הדברים האלה. זאת אומרת אז אולי מה ששומעים באלבום הזה, זה כאילו סופרמן הוא שיר נורא כואב. נכון. אבל הבית השלישי שלו הוא גם הבנה. אמרתי לך, הפצעים שלנו זה גם קביים, גם כנפיים. יש... לגמרי. כל האלבום הוא הרגיש לי שהוא כזה, של הבנה של אני לא סופרמן. כן. אבל יש את ההקשר של המורכבות של החוויה שאתה עובר עכשיו, באה לידי ביטוי במורכבות יותר של השירים. זה בעצם מה שאתה מתכוון. חד משמעית. החוויות חיים שלך בסוף, אין מה לעשות, הן מתנקזות. גם האוצר מילים, הכל מתנקז בסוף בדברים שאתה כותב ביום-יום. סתם בזה, משהו שאני אישית מאביתר בנאי לומד הרבה בהקשר הזה, שנראה בוא נגיד, לעין בלתי מקצועית, אולי נראה שההתחלה הייתה יותר מורכבת, וזה, והוא לקח פשטות בהתקדמות שלו, מבחינת לתת כזה וואן-ליינרים, אבל המורכבות מאחורה, הרבה יותר גדלה כל הזמן. אני ממש מסכים, אני אפילו... זה טריק מדהים של אביתר. אם מותר לקרוא לזה טריק, אביתר, אני אוהב אותך, אתה יודע. נגיד, שיר כמו לילה קרום יאיר, אני תמיד אוהב את זה שאני בהופעה של אביתר, ואני מסתכל על הקהל מסביבי. ואז הוא שר שם, אני מרתיח את המים, זיכרונות צפים, זה באותיות הקטנות, לקשור את הנעליים, לכפתר את חולצת הכפתורים הלבנה. ואז בסוף, לילה קרום יאיר, כל הקהל באטרף, והם שרים את המילים. והוא בעצם שר על דברים הלכתיים. כאילו... זה שורות מתהילים. זה לא, זה... הדרך שבה החיים משתנים, זה בדברים הקטנים. יש הלכה על איך אתה שם את הנעליים, ואיך אתה קושר אותם. איך אתה מכפתר את החולצה מהערווה כלפי מעלה. בלהגיש לאישה שנמצאת בנידה כוס מים.
כאילו, הוא בכלל מדבר על השינוי שקורה, השינוי, אתם רואים שאני עם כיפה, ציציות, זה באותיות הקטנות, זה בכל צד וצד שאני... איזה קטע. הדבר שאני מת עליו זה שאני מסתכל, אמרתי לך, אנחנו בתל אביב, אחד התרבות, הקהל צורח איתו, אתה יודע, אני תוהה לעצמי כמה אנשים מבינים שזו הכוונה, והדבר יפה שזה לא משנה. ממש. זה לא משנה. היה לי חוויה דומה של להיות בהיכל התרבות בהופעה של אביתר, שלידי היה איש חרדי, ושנינו שרים את ליפול לזרועותיו של אב הרחמן, אפרופו לילה כיום יאיר, וכזה, כל אחד לוקח את זה אחרת, שנינו בוכים. והוא מסתכל עליי, למה אתה מתרגש מזה בכלל? ואני לא מבין גם איך הוא. זה ממש, וזה נראה לי פשוט העניין אבל של המורכבות, של מלא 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 אינפורמציה, במשהו אחד פשוט. וגם התדר שלו. עזוב, בוא ננסה, אמרתי לך, כמו שאמרתי לך על הפודקאסט שלך, גם אביתר, בסוף התדר שלו, זה מה שגורם לך לרצות להקשיב לבן אדם הזה. וזה לא משנה אפילו כל כך, אני נזהר בזה, כי הוא יוצר מופלא, אבל זה אפילו לא משנה לפעמים מה הוא יגיד. זה פשוט, ברגע הכתיבה או הביצוע, או איפה הוא היה בתוך המחשבות שלו, ואיפה התודעה שלו הייתה נמצאת, ואני מרגיש כל פעם שאני שר איתו, שאני פוגש אותו, שהוא בן אדם עם מחושים כאלה, הוא פשוט מרגיש נורא, וזה מה שמושך. פה נראה לי יש דמיון גדול ביניכם. מחמאה גדולה. אני חושב שגם אתה אמרת מחושים בקטע הקולט, של התדרים של זה, אבל יש גם את ההפוך, פשוט שאתה מסתכל לו בעיניים, אתה רואה נצח של הבאה. אני חושב שגם עליך. תודה. בעיקר כשאתה שר. דרך אגב, פה אתה מביע משהו הרבה יותר אנושי ממה שציפיתי. לא, במובן, אתה יודע, גם כן מחמאה, כאילו, פה יש איזה משהו שעובר, כשבן אדם שר, שאתה רואה לו משהו מסוים בעיניים, יש משהו אחר שהוא מדבר. ואני פוגש הרבה דברים כשאני פוגש פה אנשים שאני מכיר אותם באופן מסוים. מעניין אותי לשאול, למה הלכת לאחרונה לתחומי הפוליטיקה, גיאופוליטיקה, מודיעין? תמיד זה סקרן אותי, ואני חושב שפשוט העניין הוא שכל אחד, אני אגיד לך בשיא הכנות, שנינו 1,000 אלפי הבדלות, ואתה בסדר גודל הרבה יותר גדול, אבל המלחמה תפסה אותי באיזה רגע, כאילו שהפודקאסט שלי היה בדיוק בגודל מסוים ובזה מסוים, בשביל שאני אוכל, שהיא תשתמש בי אפילו, כהפצת מידע. אנשים היו כל כך בהיסטריה להבין את המציאות, והם מצאו אותי, ואז משהו שם קרה לי גם בתהליך הזה, ואז כזה הרגשתי אחריות להבין יותר לעומק, ואז ראו אותי עובר את זה, והשאר הוא היסטוריה, מה שנקרא. ואתה מרגיש שזה מוציא אותך מאלמנט כאילו, אני אגיד את זה על עצמי, זאת אומרת שאני שומע תכנים כאלו, אז אני הרבה פעמים, זה כזה, לא יודע איך זה, אנחנו חיים במדינה כל כך, שבקרקע כל הזמן, שהיא כל כך מלאת גירויים, כאילו, אתה נכנס פה לחדשות, אתה, כאילו, נחיתת חייזרים פה יהיה דבר נורמלי. כן, אני מבין. זה עושה לך... אני פשוט טועה, אני אומר שאתה עכשיו עושה את הפודקאסט כמה פעמים בשבוע, אתה מראיין פה אנשים? אני מוציא 2 בשבוע, מקליט הרבה יותר. וואו. כל יום בעצם. משתדל, כן. כמה שיותר. וזהו, מעניין אם זה משפיע עליך ביום-יום. חד משמעית, חד משמעית. בעיקר בהתחלה, יש את המשפט של ניטשה שמלווה אותי הרבה, שאני נלחם במפלצות, שיזהר לא להפוך למפלצת בעצמו. ממש הרגשתי את זה. בחצי שנה הראשונה של המלחמה, אני דיברתי עם כל מי שאני יכול כזה, וזה היה לי איזה מחיר נפשי גדול. פטריות עזרו לי גם בטירוף. אבל גם זה, ואני ממש מעריך שאתה שואל בכלל. אבל שגם פשוט... המחיר אבל נראה לי כבר מאחורי. נראה לי התגמול בלהיות האדם החוקר שמנסה באמת להבין את המציאות, ולהבין גם בפועל, זה, אתה יודע, מידע זה לא רק בשביל להגיד משהו בארוחת שישי, זה אשכרה עוזר. כשאתה מבין את העולם, איך פוליטיקה ואיך זה, אתה יודע, הכוחות שמנהלים את העולם, אני ממש רוצה להבין אותם. באמת. לא, אני ממש מבין, אני אומר לך את החוויה שלי בתור מאזין, אני פשוט שומע, אני מקשיב לך כאילו, נגיד, בעיקר שאני מתאמן, אני אוהב כאילו לשמוע פודקאסטים, מוזר, מוזיקאי שאוהב לשמוע פודקאסטים באימון. להפך, למה? מה, במקום מוזיקה? לא, זה נשמע לי הגיוני. כן, במקום מוזיקה. זה אפילו עלול להרוס את חוויית המוזיקה.
אם אתה היית שומע מוזיקה באימון. באימון. לא? כן. מגניב שאתה שומע באימון, אני מעריך את זה. ואז הרבה פעמים שאני נופל על פרק שזה, אתה יודע, איזה חבר כנסת, או זה, אני מרגיש ממש ברמת האנרגיות. ממש. שזה שואב ממני אנרגיות. ממש. ואמרתי, וואו, מעניין איך הוא חווה את זה. אז זה עושה את זה? אני פשוט לומד להיות טוב בזה ברמת אתה יודע, כמו שמסי הולך על המגרש? כן, כן, אוקיי. מכיר את זה? לא, זהו, אתה מצליח להיות באלמנט שלך למרות הרעשים. כן, זה כאילו, זה היה שואב ממני, למדתי איך לא לתת לזה לשאוב ממני. אנשים צריכים לדעת את המידע, ואני עדיין אמשיך לעשות את זה. חברי כנסת, אבל ספציפית לשאלתך, וואלה, אני מפסיק, נראה לי, הם לא מעניינים. הם פשוט, לא, זה... כי זה גם נראה לי כזה, הם הופכים את זה להיות כלי כזה של... משתמשים בך נטו, לא אומרים שום דבר אמיתי, הכל ממש, זה השיחות הכי קשות שהיו לי, חברי כנסת, כולם, ללא יוצא מן הכלל. כן. אז נראה לאן זה ילך. טוב, בואו נחזור אליך ברשותך, ואנחנו... זה קפה בזנמנו. כן, לגמרי, בשמחה, אתה מוזמן לפה גם תמיד. אני רוצה להגיד, כזה לשאול אותך שאלה, שאני לאחרונה שואל אותה בכל מיני סגנונות. מעניין אותי אתה, בגלל הזווית הייחודית שלך והכל. מה העצה הכי טובה שאתה חושב שאפשר היום לתת לעם ישראל? וואו. במקום שאנחנו נמצאים בו, במלחמה, בפוזיציה. אני ממש מרגיש לאחרונה לא לאחרונה, זה כבר המון זמן, אבל עם המלחמה יש לזה, זה השתקפות אחרת, המון אנשים, או מנהיגים, או אנשים שאנחנו נושאים את עינינו אליהם, הם בטוחים שהם המשיח קצת. ואני חושב שאני מנסה לדבר עם עצמי, שאני מדבר עם עצמי, ושאני מדבר עם הסביבה שלי, שנזכור שכאילו... להיות רגילים זה לא כללה. זאת אומרת, הדברים הכי טובים, אני ככה באמת באמת מרגיש, שהדברים הכי טובים שיקרו לנו, והתקומה האמיתית, יש עכשיו ריב על מלחמת התקומה, כן תקומה, לא תקומה. תקומה אמיתית היא קצת... לשנות אני אצליח, רק אני יכול, רק אני זה, ויותר כאילו, לזכור שאנחנו זמניים, ארעיים, אין, שום דבר לא קיים, זה האמת. וואו. אמרת גם לאחרונה משהו על אינסופיות. כן, כן. כן, הבנת, בגלל סופיות של חיים לידך, הבנת את האינסופיות. החוויה הזאת היא פשוט, בכללי, גם אם לא הייתי נפצע, אתה פשוט רואה כמה החיים הם זמניים, וכמה אנחנו מקדישים זמן לפעמים. אני חושב שבהקשר הזה גם זה מה ששאלתי אותך, אם זה גובה ממך מחיר, כי כל רגע הוא יקר. לגמרי. אז אני חושב שזה זה, שכאילו, לא יודע אם לעם ישראל, אבל אתה יודע, באמת, אנשים ששומעים, תזכרו, זה זמני. הזמן יקר, תעשו בו דברים טובים, תאירו הסביבה שלכם. זה אחלה של דבר, עשית כזאת הקדמה עם זה, נתת את הדבר הכי טוב שאתה להגיד. לא, כי זה לפעמים נשמע אבל אתה לא אוהב להיות הסמל התקווה הזה של עם ישראל, ואני אעשה אותך את זה בכל זאת. אני לא רוצה להיות, אתה יודע, מהמוטיביישנל ספיקר, אני רחוק משם, חשוב לדעת. להפך, בשל היותך אדם פשוט, צנוע, זה שבין היתר גם נוגע בהמון אנשים, יש לך זווית משלך, זה הכל. אני חושב שכן, פשטות היא, זה המילה. בואו ננסות להיות פשוטים, לזכור שזה, אין פה כלום. חזק מכל כך הרבה כיוונים, ויכולנו לפתח רק את זה עוד שעה וחצי, אבל טוב. ממש תודה, עידן. חביב אלבי, גם לי, היה ממש כיף. היה תענוג, עבר בשניות, וכן ירבו מה שנקרא. אמן. הכי תודה. תענוג.